בוקר טוב. בוקר נהדר. היום יום רביעי, ה-22 ביוני. שבו היו הנביאים אומרים. ושתיים. שבו היו הנביאים אומרים בבית המקדש, טוב להודות להשם. כן. אנחנו בביתו של מר שמואל ניסים המכונה פלאח. מר. במגדלי הים התיכון בנורדיה. אמת. פלאח, תרשה לי לקרוא לך. כן. ספר לנו, לפני שאתה מספר את סיפור חייך, וואה. ספר לנו, ככל שאתה מכיר את שורשיך מצד אבא ומצד אמא. אבל כתבתי את זה, מה מצליחה? נו, באמת. זה כתוב יפה. עכשיו תספר, ספר יפה. הוריי באו האחד מיוגוסלביה והשנייה מיוגוסלביה והראשון מיוון. כך שאני סמכתת לפי מוצאי, ובירושלים זה נחשב לאצולת לא הממון אבל השם הטוב. יודעים לאכול, יודעים לספר סיפור, יודעים להיות נדיבים ופתוחים. כל התכונות הטובות שאני יכול למנות בספרדים של ירושלים, אבל יקצר הזמן ואנחנו נתרכז בעיקר. אתה לא, אתה אל תקצר, אנחנו משלמים לך לפי שעות. אז תשלם מראש, אם כך. אוקיי, בוא תספר, למה ההורים שלך עלו לארץ? לגבי הסבא שלי, האבא של אמי, יש לי סיפור שגם נכתב קצת, ואני יכול להגיד לך שביותו איש צעיר, אחרי נישואיו לסבתי, החביבה והיפה וששר הנהדר, הוא התפקר במובן של היחסים עם הטורקים ששלטו אז ביוגוסלביה. זה לא בדיוק יוגוסלביה היום, היום זה מקדוניה. הרפובליקה התפצלה לחלקים במתי זה היה? ב-2000 ומשהו. 1900 ומשהו. הפיצול של... הפיצול של יוגוסלביה? מה שם המשפחה של הסבא מצד אמא, של הבית? כהן. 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 הסבא היה... לא. הסבא... האבא של האמא היה הרב הראשי של שטיפ, שהיא אחת הראשים, אני לא יודע אם היא הבירה של מקדוניה או אחת הערים הגדולות הראשיות. ומכל מקום שטיפ זאת עיר שהייתה מלאה יהודים, יהודים ספרדים. ויום אחד הגיעו נציגי הטורקים אל האבא של האמא, שהיה רב הראשי של שטיפ, ואמרו לו שאם הוא לא רוצה שביתו תהיה אלמנה צעירה שירסן את החתן שלו, כי הוא מציק להם. הוא היה מציק להם ב... שזה אבא שלך? לא, שזה הסבא שלי. הסבא שלך? אבא שלך. אני דיברתי על הרב הראשי של שטיב, והוא היה אביה של סבתי. של סבתך. שהיא הייתה נשואה ליצחק כהן, ויצחק כהן היה בנדיט, מה שנקרא, בלשון של הטורקים. היה מציק להם, שודד את כספם, הורג. היה איש אלים. עלים בעיקר מפני שהם התנקלו בשעתו ליהודים. הוא אלה שנשפעו
לצאת מחוץ לגדר ולעשות מעשה, כמו וינגרי, שעליו הייתי צריך לעשות. אחרי שהוזהר האבא של אשתו, שהוא עומד להשאיר אלמנה צעירה, נפלה אצלו החלטה לעלות לישראל. הוא אסף את כל המשפחה, הייתה כבר משפחה די גדולה, היו שם שני בנים, שני דודים שלי, והיו שלוש בנות, האחת היגרה לאינדונזיה אחרי חתונתה, והשנייה היגרה לקולומביה אחרי חתונתה, וכך שהם היו בסך הכל שלוש בנות ושני בנים, זה חמישה. שני הבנים עלו עם האבא שלהם לישראל. באיזה שנה מדובר? מדובר על עלייה לארץ בשנת 1902-3, תחילת המאה. עלייה ראשונה? לא, העלייה הראשונה הייתה של יהודים ספרדים טובים ב-898-97. זה עדיין העלייה הראשונה. מהמשפחות הספרדים, כן. אני לא יודע אם... יכול להיות, אני לא, לא ספרתי את העליות, אם כי אבא של אשתי בא מרוסיה לגדוד העבודה בתל יוסף, שזה בסוף מלחמת העולם הראשונה. אחרי מלחמת העולם הראשונה. אבל בוא קודם נגמור את הצד של אמא ואבא. אמא, קודם כל, כן. אמא ואבא. אז הם עולים לירושלים? הם עלו לירושלים, לעיר העתיקה. גרו בעיר העתיקה. לפניהם הגיע האבא שלי, שהיה בן 3. אמו נפטרה עליו ביותו בן חצי שנה, שנה. וביקשו מאחת האחיות שלה לאמץ אותו, כי לה לא היו ילדים. אז אבי אומץ על ידי דודתו, אחות אמו, למשפחת נחמולי, כך קראו להם. הוא היה חיית האבא המאמץ, והוא גמר בדעתו לראות לעלות לירושלים עוד לפני האימות, אבל ביצע את זה אחרי האימות. כך שאבי הגיע לארץ עם הוריו המאמצים ב-1903. גם כן לירושלים. לירושלים, לעיר העתיקה. לעיר העתיקה. עכשיו, מה יש עוד לספר? על לידתו, כן, לאמא שלי היו, כמו שאמרתי, שני אחים ושתי אחיותי השלישית, והם עלו גם לירושלים. אמא סבא, אחרי שהוא הוזהר על ידי הטורקים, שימיו יהיו קצרים, אם הוא לא יסתלק מהזירה ויפסיק להציק להם. ממה התפרנס הסבא? הסבא, אני לא יודע ממה הוא התפרנס, אבל מה שאני יכול להגיד עליו, שהוא היה מה שנקרא בחור כארז, היה בחור חזק, היה שלח ידו בכל דבר אפשרי בשביל פרנסה, עשה קצת בבניין, עשה קצת במקצועות הנדסים, חפירות של בורות, תעלות וכו', ובנייה של בתים. כך שהוא הגיע לארץ, כשהוא הגיע לארץ הוא כבר היה בעל מקצוע, מה שנקרא. בעל מקצוע, ומהר מאוד, אחרי שהם הגיעו לארץ, עבד העדה הספרדית גילה שהוא בחור וידו רב לו,
וביקשו אותו להתמנות, להסכים להתמנות לגבאי של הוועד העדה הספרדית. ובתור גבאי, המשימה הראשונה שהוטלה עליו הייתה לבנות את בית הכנסת הספרדי בירושלים, שהיה בצמוד למה שנקרא בית מבקר המדינה היום. וכל זה היה צמוד לשכונת אבול בסל, שהיא אחת מהשכונות הוותיקות. מיד אחרי שיצאו מהעיר עתיקה היא נבנתה, אבל נגמור לספר על סבי, שבנה את בית הכנסת הספרדי, ובנה דיור מוגן, מה שנקרא בית זקנים. בית הזקנים שברחוב יפו זה של הסבא שלך בנה? כן, כן. והסבא שלי בנה את בית הזקנים בצמוד לשכונת אבול בסל, ובשכונת אבול בסל הוא בנה לו את ביתו. כך שאנחנו גרנו בשכונת אבול בסל, כאשר הוריי חזרו מגלות ברחובות, הם יצאו לגלות מטעמי פרנסה, הלא אבותינו ז"ל גם כן פנו דרומה למצרים בימים שהיה רעב במצרים בישראל. הם ירדו לרחובות, היו ברחובות 6 שנים, משהתברר שהג'נטלמנים של מכון ויצמן לא כל כך אוהבים חליפות ולא תפרו להם את עצמם חליפות, נאלץ אבי לחזור לירושלים. חזר לירושלים, דודי, האיש המכובד ביותר במשפחה, סידר לו עבודה בפז. פז הייתה פעם של קומפני בירושלים. לחברת פז היו מחסנים גדולים ליד הרכבת בירושלים, ושם הוא היה אחראי על כל המלאי, על כל המלאי של הנפט, על המלאי של העגלות עם הסוסים. היה איש חשוב בירושלים. איך? סיבכתי אותך. סיפרת, לא. סיפרת לי על הצד של אמא שלך. רגע, עוד קצת על הצד של האמא שלי. הוא היה, כאמור, גם איש חשוב בבני ברית. הוא היה מזכיר העמותה או האגודה, איך שקראו לזה, והיה מכנס אספות, והיה מנהל אותן. היה איש חשוב בירושלים. והיה גם איש נאה מאוד, ידע את כל משלי הפרסי הזה. שסיפר את המשלם. אני לא זוכר משהו, פתאום. רומי. איך? רומי? לא. לא, אני יודע, אבל... פרסי, תכף אני אזכר בשם שלו. כן. אני אזכר. ידע את כל המשלים בעל פה, והוא היה מספר יפה. אז הוא גם היה מבוקש במסיבות, שלא לדבר שהיה גם מבוקש מהצד האחד ומהצד השני, הוא לא היה הומו. הוא היה אוהב נשים. האיש גבוה, נאה מאוד, ידע לספר, ידע לדבר, היה איש מחוזר. עכשיו, ממה חיה משפחת אביך? אני אחזור לסבי. אוקיי. כשהוא קיבל את המינוי של גבאי העדה הספרדית והתחיל לבנות את בית הכנסת, זה לא סיפור שלקח מעט זמן. זה לקח די הרבה זמן, במיוחד שעל יד זה בנו בית זקנים. את הזקנים של הספרדים, שהיו גם עניים, יחסנו בבית הזה, ובנוסף לזה הוא היה גם בית של בית הכנסת בימי חג ומועד. היום דרך אגב, בית מושב זקנים זה מלון יוקרתי. לא. בוטיק. לא בנו בשעתו מלונות יוקרתיים. לא, עכשיו, אני אומר, עברתי שם. כן, אבל... בית יפה, מאוד. בית יפה ישן, ולא כך יפה בפנים, כי עברו עליו ימים קשים. וזה כל זמן שהוא חי.
הוא גמר לבנות את בית הכנסת, הוא גמר לבנות את בית הזקנים, וחי כאילו על הפנסיה. עד פטירתו. אני זוכר אותו מגיל 4, 3, 4, ממש לפני שעברנו לגור ברחובות, והוא היה מחזיק את אחותי על רגל אחת ואותי על רגל שנייה, ושר לנו ומספר לנו סיפורים. היה כיף של סבא. עכשיו, אם לתאר אותו, הוא היה באמת בחור כארז, מאוד זקוף. היה לו ראש חבוש בתרבוש טורקי. מי זה? בשבילך, אתה רואה שהוא היה לוקח... תורו של יעקב יקיע עוד שני דורות. פלג, אתה הפעלת? פלג? כן. הפעלת את המצלמה? כן, זה רצה. אני מביא לנו מים. בסדר. אוקיי. כן. אז סיפרת על הסבא שהיה לוקח... מחזיק את אותי ואת אחותי. על הברכה מספר לנו סיפורים, אבל לא היינו הרבה זמן בביקור בירושלים וחזרנו לרחובות. עכשיו, כמו שאמרתי לפני כמה דקות, הוריי היגרו לרחובות, כי בירושלים לא העירה אליהם הפרנסה את פניה, והם חשבו שרחובות, מקום חדש, עם מכון כמו מכון ויצמן, אנשים מכובדים, בטח לובשים הרבה חליפות. התברר שלא חליפות ולא ברווזים, מסתבר שהם הולכים בחקי, כמו שבן גוריון הלך בחקי. והוא את פרנסתו הוציא מחייטות, הוא היה חיית מומחה, חיית אומן, מה שנקרא, והיה תופר חליפות. הוא למד את זה בעצמו או שהוא היה שוליה? אצל נחמולי הוא למד את מלאכת התפירה, כי הסבא שלו חשב שהוא צריך להכשיר אותו לחיים, על מנת שתהיה פרנסה מצויה בביתם, הוא לימד אותו חייתות. איך ההוריך השתדחו אחד לשני? הם הסתבכו בירושלים. השתדחו. אבא שלי ראה את אמא שלי באיזשהו מקום. היא נשאה חן בעיניו ביותה בת 16. והסבא שלי לא התנגד שהוא יישא אותה לאישה, ובלבד שהיא תגיע לגיל 17 או 18. וכך היה, הוא התחתן איתה. לא נפרדו עד יום מותם. אתה הבן הבכור? אני הבן השני. ומי הראשון? מי נולד ראשון? מי נולד ראשון? נולד אחי שלמה. ועם שלמה יש סיפור קטן שגם כרוך בסיפור על העיר. כשהם באו לירושלים, גם הוריי מצד אבי וגם מצד אמי, הייתה צריכה להיות פרנסה גם אצלם, לפני שהם סידרו או מסדו פרנסה מבוססת ומסודרת, אז הנחמולי ידע לאפות, לייצר סוכריות, תופינים, גברדין, כל מיני דברים טובים, והאבא שלי בהיותו בן 9-10, היה לוקח תפסין, קוראים לזה בספרדית, וזה מין טס כזה גדול, עשוי מנחושת, מלא סוכריות וכל מיני תופינים, והיה לוקח את זה לבית ספר אליאנס בירושלים, ותוך כמה זמן היה גומר את כל הזה וחוזר לעיר העתיקה. עכשיו, אמי דרך אגב למדה בבית ספר אליאנס, אחותי גם למדה
בשירתה גם היא למדה בליאנט, שני אחיי, שלושת אחיי למדו גם באליאנס כבנים, הן כבנות. טוב, אז מתי אתה נולדת? אני נולדתי ב-1928. תאריך פחות או יותר? 5 בינואר. 5 בינואר 28. כן. ואתם גרים בזמן הזה אצל, בשכונת אבו בסל? עוד גרים בעיר העתיקה, בסיפור שלי. הם גרים בעיר העתיקה, והם אחרי שנתיים שלוש בעיר העתיקה, שהשתדלו להוציא פרנסה ממכירת תופינים בבית ספר אליאנס, הם עזבו את העיר העתיקה ויצאו לעיר החדשה. זה היה כשסבא שלי התחיל לבנות את בית הכנסת, במקביל הוא בנה לעצמו בית, לעצמו ולמשפחתו כמובן, והם נמצאים על הכביש הראשי של ירושלים, בין מחנה יהודה לרוממה. רוממה הייתה ממערב לנו, ומחנה יהודה ממזרח לנו, בערך באמצע הדרך, שם הייתה שכונת אבו בסל. של ליפקין. איך אתה יודע את הכל? אתה הכרת את ליפקין? ליפקין, הכרנו את פנחס ליפקין, שהיה מבוני השכונה, את אחיו שהיה צולע ועורך דין, עורך דין וצולע, אני לא יודע מה. את שמו אני לא זוכר. היו שתי אחיות שגרו עם האח פנחס. עכשיו, פנחס זה, עליו אני מספר את הסיפור של אבו בסל. אז יום אחד, רק כדי שנגיע גם לסיפור הזה, יום אחד היו חסרים לו בצלים, והוא הלך ברגל ל... לא כמו הר ציון, עד בית לחם ברגל, אלא כנראה באיזשהו מרכבה או משהו, הגיע ל... ושאל, הוא הגיע לחברון והלך לשוק לקנות בצל, ובא, הגיע אל המקום שמכרו בצל, ואז הוא שאל, הוא אמר למוכר ערבי מחברון, אני צריך לא רוטל ולא קילו, אלא שק, כמו שהיה מקובל. אז הוא אומר לו, אין שום בעיה, יש לנו שק בבית, מלא בצלים, כמה שתרצה. לקח אותו הביתה, נסעו ונתנו על המחיר, הגיעו להסכמה, והוא הוציא את התשלום, שילם לו, והערבי נתן לו את השק של הבצלים, והאיש הלך, חזר לביתו, ובצל אסור להחזיק בשק שהוא מקום שסופג רטיבות, כי זה מתקלקל, זה נרקב, הבצל. הוא הוציא את זה לרצפה של החצר, פרס את זה כדי שיתייבש מהשמש, ואחרי זה הוא כבר ישים את זה איפה שצריך. כשהוא הוציא את הבצל, הוא מצא את האוצר שהאבא של אותו ערבי התמין בתחתית השק, זהב, ועם הזהב קנה את הקרקע של השכונה, ולכן זכתה השכונה לכינוי אבו בסל, בעל הבצלים. זה, הקרקע הזאת, השכונה הזאת, שייכת לבעל הבצלים. הבנתי שהוא המשיך להיות סוחר בבצל. הוא היה סוחר בבצל באופן קבוע, כן. ליפקין, אני לא יכול להגיד לך, כי אני חושב שהוא הפסיק למכור כשאני נולדתי. אז מה, אתה נולדת ב-28, מה הזיכרון? אני נולדתי ב-28. מה הזיכרון ילדות ראשון שלך? אני לא יודע, יש כאלה שזוכרים מגיל... מה אתה זוכר? אני זוכר שאני חרבנתי במכנסיים עד גיל 6, למשל. אז מ-6 יש לי זיכרונות, אפילו ריחניים.
איזה חינוך אתה מקבל? אתה הולך לגן ילדים? לא, לא. אני זוכר את סבא שלי מחזיק אותנו על הרגליים, זה בגיל 3-4. יש לנו אפילו תמונות לעדות על הזיכרון הזה, ואז עברנו לגור מירושלים לרחובות. בן כמה היית? 4? 4 בערך. אתה הולך לגן ילדים ברחובות? היה גן ילדים ברחובות, ואני זוכר אפילו את שם הגננת, מרים היה שמה. השתלבת עם הרחובות הזה, אם אתה סמכת את השתלבת? לא, לא, כשאני מגיע לשם אני מוכרח לספר את הסיפור של, אוקיי. של האיש, איש בסיפור, בבקשה. או אישה בסיפור. בבקשה. יום אחד ערבתי עם אחד הילדים, הוא נתן לי בעיטה בביצים. אוקיי, כאבים נוראים. העיקר לא נכנסתי לכיתה כשהצלצול צלצל. אז המראה, מרים שאלה איפה שמואל, או איפה שמוליק, קראו לי אז. אז אחד הבנים אמר, בחוץ, מה הוא עושה בחוץ? הוא אומר, מחזיק בביצים. למה הוא מחזיק בביצים? אז הוא אומר לה, כי מוישה, או איזשהו מוישה, נתן לו בעיטה. אז אלך תגיד לו שאני בא להחזיק לו. את הביצים ולרקח את המכה, להיטיב את ה, את ה, את הסיפור. אז אני שלחתי משם קריאה חוזרת, אני לא מסכים שדריה מחזיק לי את הביצים. בקיצור, היינו שובבים. איך קיבלו אותך המקומיים? אתה היית סמכתת והם... אני הייתי סמכתת והייתי חביבם של המורים. היה לי חוש לשוני לא רע, ואני הייתי הפרשן הראשי של פרשיות במקרא שהיו קשות, או מילים קשות בתנ"ך. אני הייתי והמורה שלי לתנ"ך אהב אותי מאוד, וגם הוא שמו היה שמוליק ושמואל, וקראתי לו שמוליק, הוא היה כועס עליי. למה? כי הוא היה נמוך. אז שמוליק התלבש עליו יפה. אבל הוא כל כך אהב אותי שכשעברנו חזרה לירושלים, הוא בא במיוחד לבקר אותי מרחבות לירושלים. תגיד לי, באיזה שפה דיברו ההורים ביניהם? ספרדית. ואתה למדת ספרדית, אתה דובר? למדתי, הם, לדינו. הם כמובן דיברו ספרדית כדי שאנחנו לא נבין. אבל מזה למדנו ספרדית. אז אתה דובר עד היום יצא, לדינו? אני עד היום דובר לדינו. אני שר עם גאון את השירים שהוא שר. הוא שר בקול הרבה יותר יפה משלי כמובן. אתם שמרתם על אורח חיים מסורתי? הייתם הולכים... שמרנו על אורח חיים מסורתי כי אבא שלי היה מתפלל והתפלל עד יומו האחרון. והיה הולך לבית הכנסת הספרדי כמובן של החותן שלו. אני אומר ברחובות. היה גם בית כנסת ספרדי ברחובות? לא. הספרד... האשכנזים כבשו את רחובות לפנינו. אבל הוא המשיך להתפלל. הוא התפלל עד יומו האחרון. ביומו האחרון, בימיו האחרונים הוא היה אצלי בשכונת דניה בחיפה, התארח אצלנו. תמיד הוא היה בא לאיזה 3 שבועות חודש בשנה אלינו. אל אחותי, גם כן גרה בחיפה, ואליי. היה אצלנו חודש, חודשיים, אחר כך היה חוזר לירושלים. אבל כשהוא היה ממש בימיו האחרונים, הוא היה אצלנו, והיה הולך מהבית עד דניה, מרחק לא קטן, ברגל, כדי להתפלל. לא הפסיק ללכת ברגל, מדניה עד... אז אתה ברחובות לומד גם התחלה של בית ספר עממי. אני למדתי בבית ספר עממי עד כיתה ד'. כיתה ד'. כן. ואיזה תלמיד היית? הייתי תלמיד טוב. טוב, בכל המקצועות? לא, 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 לא. במתמטיקה הייתי גרוע. לא ידעתי מתמטיקה, מה לעשות.
הייתי טוב בהיסטוריה, הייתי טוב בתנ"ך, הייתי טוב בידיעת הארץ. המקצועות שאחר כך, גם אחר כך ליוו אותי ושימשו... אז אמרת שהיה לך אח בכור. כן. אתה, ואחריך, כמה נולדו? אחריי נולדה אחותי, אסתר. אצלנו יש סיפור מעניין בעץ המשפחתי. הוא מעניין בזה שאחי שלמה היה מאוד דומה לאח שנולד אחרינו, משה. אחרי משה נולד יעקב, זה שדיברתי איתו, שהיה דומה לאחותי, גם בצבע וגם בפנים ובהליכות שלו. ואחריו נולד משה, שהיה דומה לי. היה בחור נאה, היה על הכיפה, כמו שאומרים, היה בצנחנים, היה בחווה הסינית. הוא נתן לי את הדיאגנוזה שלו, שבמלחמה הבאה, אחרי יום הכיפורים, הוא יהיה אפסנאי. למה הוא יהיה אפסנאי? כי חיילים שנמצאים בצנחנים ובסיירות, הם בשר תותחים של המפקדים שלהם. הוא מספיק היה לו מהחווה הסינית, והוא יהיה אפסנאי. ועשינו אז טיול, עברנו מהצפון לדרום כדי לראות את המצרים, את התעלה וכו', בצד השני, ונסענו ישר לאוגדה של אריק, כי באוגדה של אריק יכולתי להאמין שיקבלו אותנו בסבר פנים יפות ויסבירו לנו ויראו לנו. והגעתי לשם, ואנחנו, אריק בדיוק התגלח, אמר, אתם תחכו לי עד שאני אגמור, כי יש לי מה לספר לכם. הוא מת לספר. הוא גמר להתגלח, אכלנו איתו ארוחת בוקר, ושם אוכלים, כפי שאתה שמעת או אתה זוכר, מאריק, כיד המלך. חמתה מ-20 ביצים. כן. הוא לא חס על שום דבר, בעיקר לוף. ואחרי זה נכנסנו לאוהל, היו, כל המפות היו פרוסות, והוא סיפר לנו על החלק שלהם במלחמה, היה מאוד מעניין, הוא גם יודע לספר הארק הזה. ואז אני שאלתי אותו, אמרתי לו, אחי החליט, אחי היה בצנחנים, בכוח שניסה לעצור את המצרים לפני החווה הסינית. אני לא יודע אם אתה מכיר את הסיפור הזה, אבל אחי היה בכוח הזה של הצנחנים, ואמר לי שבמלחמה הבאה הוא הולך להיות אפסנאי, ואמרתי לו גם למה. אז הוא אומר, תשמע, א', אחיך צודק, שנית הוא לא צודק. כאילו הוא היה במקומי, הוא היה עושה אותו דבר. מה זה אותו דבר? אז הוא אומר, תשמע, הצנחנים הייתה פלוגה. היו להם עוזים ורובים. ועם זה הם היו צריכים להילחם בטילים של המצרים ובאוגדה שלמה. מה הם יכלו לדעת? הם יכלו קצת לראות. אבל לא היה לי כוחות אחרים לשבור על הגשר היבשתי שאיתו הם עברו, צלחו את התעלה, והייתי מוכרח מישהו שיעצור את המצרים. אז מה, כשאין לי כלום, מה אני יכול לעשות? להשתמש במה שיש. אז השתמשתי בצנחנים, ושם יש סיפורים. טוב, אני רוצה אני לא יודע אם הכרת את יורם נהרי. כן, הכרתי. כן, יורם בינתיים מת לנו. בואו נחזור עכשיו לילדות. נחזה. נולדו, אתם הייתם כמה ילדים בסופו של דבר? שלמה? לא, לא, אנחנו נתחיל ששלמה, שמואל, אסתר. יעקב, משה. יצחק. יצחק, משה, יעקב. שישה. עכשיו, אם משה נולד אחיו, התאום,
מת בגיל חודש. אמי בכלל הייתה גם ולדנית, אבל גם הורגת את הילדים בגיל צעיר. היה לפני שלמה, היה אח בכור שנפטר בלידתו. הייתה אחות יפה והיא חדה, בלונדית עם עיניים כחולות. מלאקה. אנחנו הערכנו את התכונות האלה כתכונות נעלות. חדה, אחר כך היה עוד אחד לפני יצחק, אחר כך היה עוד אחד, עוד אחת. חווה הייתה אחרי אסתר, אחרי אחותי אסתר, היה עוד אחד. ובסוף נולד יעקב עם אחיו התאום, שגם הוא מת. כך שהיא ילדה איזה 15 לידות ונשארו שישה. לא 15, אבל היא... היא נולדה על יד. היא ספרה לי 15 לידות, מה אני אעשה? בעקבות האמא אתה צריך... אז אתם עוזבים את רחובות אחרי 4 שנים? 6. 6 שנים? כן. מחוסר פרנסה וחוזרים לירושלים? כן. מתגוררים שוב בשכונת אבו בסל? לא, לא שוב, אלא פעם ראשונה. פעם ראשונה, איפה? לפני זה גרנו, יש שתי שכונות אבו בסל, א' וב'. א' היה של סבא שלי שבנה, ב' הייתה בין מחנה יהודה לבין השכונה שהייתה מול בית חולים והלכה ישן. זאת אבו בסל המקורית. אז לאן אתם מגיעים עכשיו? אנחנו מגיעים לאבו בסל בית. בית. אחרי שסבא גמר לבנות את אבו בסל א', עברנו לאבו בסל א'. ואיך היה המצב הכלכלי כשחזרתם לירושלים? השתפר? הוא השתפר כי אבא החליפו לו את הפרנסה. הסבא שלי סידר לו עגלה בסוס, והוא היה, התחיל למכור נפט בירושלים. עם סוס ועגלה של חברת של קומפני. של קומפני. ומזה הייתה פרנסה לסובה. כן, לא היה לכם קר בחורף. לא, לא היה לנו קר בחורף. היו לנו סמיכות חמות, אני אפילו ראיתי איך עושים את הסמיכות בסגנון הספרדי. אוקיי, אז אתה מתחיל כיתה ה' בירושלים. אני לא מתחיל כיתה ה', כי כל בתי הספר שאליו נרשמתי, באליאנס אמרו לי, תבוא בזמן. לא, אל תבוא לנו בסוף השנה או באמצע השנה. תבוא בזמן, לא אי אפשר לקבל אותך באמצע השנה. ואז הלכתי אחרי אליאנס, שם למדו האחים שלי אחרי זה. הלכתי לבית הכרם, שם למדה האצולה של ירושלים. לא רצו לקבל אותי מאותה סיבה. ואז הלכתי ללמוד בטרטיסבון. המנזר הקתולי הצרפתי היה לו מנזר גדול, טרטיסבון. הקימו שם גם בית ספר. למדו בבית הספר הזה 400 ילדים יהודים, נוצרי אחד. אומרים לימים שהוא הפך להומו או ללסבי, כי הרבה ילדים יהודים, מעט נוצרים. אז שם גם למדת צרפתית? שם למדתי 6 שנים צרפתית, והייתי אחד הטובים בכיתה בצרפתית. אבל הייתי גם למדתי צרפתית מהסיבה הבאה. באליאנס, סליחה, ברטיסבון הייתה מסורת שמי שמדבר בהפסקה בעברית מקבל סיניאל. סיניאל היה כמו אצל הנאצים, חתיכת קרש שכתוב עליו באס סיניאל, שהוא מסומן. הוא מסומן כמי שאינו מציית להוראות של בית הספר. ולכן קראו לזה סיניאל. סיניאל זה... סיגנל. כמו בעברית. סיגנל. כמו בעברית. כן. סיניאל. רגע. עכשיו, אתה מתחיל ללכת לתנועת נוער? רק רגע. שייקי אופיר, מהגשש, למד איתי באותה כיתה, והיה הילד שקיבל הכי הרבה סיניאלים. למה? הוא לא יכול היה להתאפק. והיה כל הזמן מציג הצגות ומשמיע קולות. מגיל צעיר מאוד, הוא היה ארטיסט.
על הכיפק. אנחנו היינו מלאי התפעלות ביותנו ילדים. התפעלנו מהיכולות שלו. אבל הוא לא גמר את בית הספר, כי הוא היה עצל. סיניאלים. היה הרבה סיניאלים, וידע גם לצייר יפה. היה מצייר נשים זקנות, נעליים זקנות, נעלי בוסטרים כאלה, נעליים גבוהות של זקנים, מלא קמטים. אתה מתחיל ללכת לתנועת נוער? עוד לא. עוד לא. בבית שמרתם כמובן על בית מסורתי. מסורתי לגמרי. אתה היית גם הולך לבית הכנסת? הלכתי עד גיל 16. ופסקתי ללכת בגלל אירוע משפחתי. מה האירוע? האירוע היה ביום הכיפורים. היינו בבית הכנסת והתפללנו. ואתה יודע, הקהל מפעם לפעם יוצא לשאוף אוויר למרפסת בית הכנסת, כי היה מחליק, היה המון אנשים בבית הכנסת. והנה אני רואה את המחזה הבא. הסבא שלי, האיש הכי מכובד במשפחה. הכי עשיר, הכי מסודר, הכי יפה, הכי מדבר יפה. היו לו את כל התכונות טובות. היה גם חביב ליבן של נשים. יוצא למרפסת, ושואף אוויר, ופתאום עוברת מסעית נפט של קומפני לפני החזית של בית הכנסת. והוא רואה את העיניים של הנהג, והעיניים של הנהג רואה אותו. הוא מסמן לו שלום, הוא מסמן שלום, אבל הסבא שלי, עם השלום, עצר את היד, סימן לו לעצור. הוא נסע קצת הלאה, לפני בית הכנסת היה עוד בית שהסתיר מהמבואה, מהחצר של בית הכנסת, הסתיר את הצד שלה שאליו הגיעה המסעית בכביש, והסבא שלי נכנס חזרה לבית הכנסת, הוריד את הטלית, לא הוריד, סליחה, יצא עם הטלית, ירד במדרגות של החצר, והלך מסביב, עד שהגיע, ואני אחריו, לראות לאן הוא הולך. ירדתי אחריו, ואני רואה שהוא הולך עד המסעית, מוריד את הטלית, שם את זה בכיס של התפילין, עולה לאוטו ונוסע. ואני, יש לי בראש את התמונה של אליהו הנביא, עולה באש השמיים, עם מרכבות אש השמיים, הייתי בטוח שאליהו יורד, לוקח את הדוד שלי, ועולה לשמיים כעונש על מה שהוא עושה ביום הכיפורים. הוא נסע, אליהו לא ירד, ואני נאלצתי לחזור בחזרה לבית הכנסת, כי אבא שלי כבר הציץ פעמיים איפה אני. נכנסתי בחזרה להתפלל. מאותו יום, אני לא הלכתי יותר לבית הכנסת, לא התפללתי יותר. כי אם על זה שביום הכיפורים מישהו נוסע באוטו לא מגיע עונש, אני אין לי עסק איתו, אין לי יחסים איתו. לימים, חיכבו ההורים. לימים נודע לדוד שלי שאני החרמתי אותו, אז הוא בא אליי ואמר, אני רוצה לשוחח איתך. אמרתי לו, בבקשה. אז שמעתי שאתה מחרים אותי. אמרתי לו, כן. למה? על זה שנסעת במסעית של קומפני ביום הכיפורים. אז אומר, ואולי היה לי דבר שאי אפשר לדחות אותו. אמרתי לו, בפני אלוהים אתה עושה דבר כזה ואתה חושב שיש סידוק? אין שום סידוק. אתה בעיניי מחוק. הוא דיבר על ליבי, הסביר לי שהנהג, הוא איש פרוע, והוא כבר מזמן החליט שהוא צריך לדבר איתו על משמעת בעבודה, ויש גם שמועות שהוא שולח ידו בכסף, על משלוח היד בכסף, שזה לא יעשה, אנחנו אנשים הגונים. הוא אומר, נאלצתי. אני לא אהבתי את מה שעשיתי,
ואם אתה סולח, תסלח לי. אתה הצעיר, תסלח לי. מה יכולתי לו? אהבתי אותו, סלחתי לו. אבל לבית כנסת כבר לא הלכת. לא הלכתי. איך הגיבו ההורים? אבא שלי שמע את הסיפור. אבא שלי היה צנוע. לא היה מחנך אלים, לא סתירות לחי. היה בחור טוב, אהב אותי, אהבתי אותו. היה כבוד הדדי. ולא עשיתי שום דבר. לא רבתי איתו. רציתי לשאול. אתה במאורעות 36, אתה כבר ילד די גדול. 36-9, אתה כבר... אני בן 8. 8, 9, 10, לא משנה. לא, 8. 36. אתה אמרת 36. אני אומר, אבל גם זה נמשך עד 39. המאורעות מ-36 עד 39. אתה מעורה בעניינים, אתה מבין מה קורה, אתה... עוד אתה, לא. אתה חש תחושת פחד כלשהי. עוד לא. עוד לא. אבל אתה יודע מה קורה. ללמדך, כן. אני יודע קצת מה קורה. לא, זה לא הדבר שהכי עניין אותי. וכשפרצה מלחמת העולם השנייה, אתה בעניינים? רגע. בגיל 8-9, אני הייתי שחקן כדורגל. וצמחתי להיות עד גיל 16. שחקן כדורגל. וכל שבת היינו יורדים למגרש, עוד לפני שבנו את הבית של מבקר המדינה, היה מגרש גדול של ערבים, אנחנו השתלטנו על זה ועשינו איזה מגרש כדורגל, ושם הייתי משחק. והיינו שיחקנו עד הליגה הגבוהה. כן, כשיצאתי לפלמ"ח, הפועל חדרה גילו שאני שחקן כדורגל, באו, דיברו עם ההכשרה, שאני בשבתות אבוא לשחק. אמרו לה, אנחנו לא מתערבים עם מה שהוא עושה בשבתות, יכול להיות שהוא רוצה לצאת עם חתיכה, אנחנו נגיד לו לא. טוב, אז אבל... לא נגיד לו לא. הקדמנו את המאוחר. כשפורצת מלחמת העולם השנייה, אתה מבין מה קורה? אתה עוקב אחרי הדברים? אתה יודע מה קורה באירופה? אני עוקב מלפני זה, אני עוקב מ-36. למה מ-36? כי אני זוכר תמונה בעיתון, דבר, שבה הייתה מצולמת תמונה של האזרחים של כל מיני ארצות שהתגייסו למלחמה בספרד, בפרנקו, והייתה תמונה של הלוחמים הספרדים, לא הספרדים, הזרים שבאו לעזרת הספרדים, הרפובליקנים שבאו לעזרת הספרדים במלחמה. ואת התמונה הזאת אני לא יכול להסיר מלפני העיניים, כי הייתה תמונה נורא מרשימה. נורא מרשימה. אם אני לא טועה, הייתה שם גם תמונה על ראשה, זהו, הייתה תמונה של היונה של פיקאסו. יש לו תמונה מפורסמת, שלימים, כשנהייתי חובב ציור, זכרתי אותה. הייתה לכם משפחה שנשארה ביוגוסלביה, ביוון, ביוגוסלביה, היה לכם משפחה במשפחה? כל האחים של הסבא, שהיה רב העיר בשטיפ. הבנים שלו, או הבת שלו, והמשפחה שלה, עלו לישראל, אבל הבנים שלו, הבנות שלו והמשפחה שלהם נשארו ביוגוסלביה, הם הלכו בשואה. הלכו, אתם... כולם. אתם, היה לכם קשר איתם במהלך המלחמה? שום קשר. שום דבר. שום קשר. הבנתי. היה לנו קשר עם האחים של אבא שלי. לאבא שלי היו 10 אחים ואחות אחת. האחות הזאת מתה כשהיא הייתה צעירה והעבירה את אבא שלי לאפוטרופסות של האחות שלה. אבל היו עוד 9 אחים. אז אתה מדבר, זה יהודי מקדוניה הם נחשבו אז? כן. אלה שנשלחו ברכבת דרך בולגריה. בודדים נשארו, זה 11,000 שכולם נמדד האחרון. תגידי בבקשה. אז אתה, חוץ מכדורגל, אתה גם הולך לתנועת נוער, עוד לפני הפלמ"ח? לא.
בשנה האחרונה ששיחקתי כדורגל, כבר הלכתי לתנועת הנוער, גיליתי את הבנות. איזה תנועה? מכבי צעיר. מכבי צעיר. הייתה סיבה. כן. הלכנו לשומר צעיר, לנוער עובד, לתנועה המאוחדת, מחנות העולים, לכל התנועות. עשינו סקר של חתיכות, וראינו שהחתיכות הכי יפות נמצאו במכבי צעיר. אז הלכנו למכבי צעיר. כמובן מאליו. איזה פעולות? למרות שכשהלכנו לפלמ"ח, האבא הרוחני שלנו, של ההכשרה, היה בן אהרון, קיבוץ המאוחד. שכחנו מהמכבי הצעיר, הלכנו לסוציאליסטים. אז אתה תספר קצת על הפעולות בתנועת הנוער. מה אתם עושים בתנועת הנוער? כל מה שעושים בתנועת הנוער. מה? רוקדים. עושים פעולות עיוניות. פעולות עיוניות היה בעיני המדריכים והעוני הרוחני שלהם, הם היו שני פרסים. הפרסי שעליו דיברתי היה עמר, היה ממשיל, מספר האגדות. עומר קיים. עומר קיים. עומר קיים. עומר קיים, וואלה קיים. הזיכרון שלו יותר טוב משלי מתחיל להיות. אז אני מוכרח לספר על הזיכרון שלי. כשישבתי לכתוב את הזיכרונות, סיפרתי על הטיול הגדול שעשיתי באירופה ב-1955. עשיתי טיול של חצי שנה, לא היה מקובל. הצעירים, אין אחד שלא יוצא לדרום אמריקה, לאוסטרליה, לניו זילנד. אני נסעתי לאירופה. כי אירופה, ארץ התרבות. נסעתי לאירופה והייתי חצי שנה. ואיפה הייתי באירופה? הייתי במחנה עבודה של קבוצה ישראלית שעשתה מחנה נוער ועזרה לאיזשהו עם שאיבד או שהפסיד את החלקים של המולדת, או ניזוק קשה במלחמת העולם השנייה, היינו יוצאים ביוזמה של של גויים אמריקאים שהיו עושים מחנות עבודה בכל מיני ארצות, היו עושים גם בישראל, ועשו בישראל שני מחנות עבודה, והמחנה השלישי היה בחוץ לארץ, בנוסף למחנה עבודה שהיה בישראל, בשפיר, על יד נגבה שם, יש קיבוץ או יש... לא זוכר אם קיבוץ או מושב... לא, קיבוץ. קיבוץ שפיר, עשו שם מחנה עבודה, ושם עשינו... מה זה, מסעות יצחק? לא מסעות יצחק. על יד מוישלה, זה שהדתיים חטפו אותו. יוסלה שוחמכר. מה, מושב קוממיות? על יד קוממיות. היה שפיר. שפיר, כן. שם היה המחנה. ושם בנינו להם גן ילדים, גדול מפואר, נמשך חודש וחצי. אחרי החודש וחצי האלה נסעתי לאירופה, למחנה עבודה של בלפלנד. טוב, קפצנו קדימה, אנחנו חוזרים אחורה עכשיו. אני לא יודע, זה אחד ממחנות העבודה. אני רוצה לחזור. לימים שזה, אתה אמרת שהיית בתנועת הנוער מכבי הצעיר בגלל הבנות הכי יפות שהיו שם. כן, אמרתי חתיכות, לא אמרתי בנות. חתיכות? כן, והכינוי שלהן. באיזה גיל אתה יוצא לפלמ"ח, להכשרה? באיזה גיל? כשכל השכבה שלי הגיעה ל-18. הם הלכו לפלמ"ח ואני הלכתי. אני הלכתי עם המכבי הצעיר לפלמ"ח. זה היה ב-46, אתה בן 18? זה היה ב-48, כן. ב-46, כן. אתה, כשמפוצצים את מלון המלך דוד, אתה עוד בירושלים? עוד בירושלים.
עוד בירושלים. כן, אבל כשהיה החיפוש הגדול בגבעת חיים של הבריטים אחרי הפלמח ויהודים של ההגנה שהם מפוצצים את מלך דוד. כן. בערך באותה תקופה. אתה היית בגבעת חיים? אני הייתי בגבעת חיים. אבל גבעת חיים היה קודם. מתי קודם? ב-46. לא, 46. אוקטובר 45. 46. לא. כן. גבעת חיים אמרת. גבעת חיים אמרתי ביוני 46. אתה מדבר על השבת השחורה. כן. אוקיי. כן. אבל השבת השחורה... היה יגור, אבל היה גם גבעת חיים. כן, אבל פיצוץ מלון המלך דוד היה אחרי זה. זה אני לא התייחסתי לי. לא התייחסתי, יכול להיות. זהו, אז אוקיי. אז אתה מתגייס לפלמ"ח. סמוך לתקופה הזאת. סמוך לזה, בתנועת המרי. אתה הספקת להשתתף בדברים של תנועת המרי? בוודאי, בגדנה, ירושלים. מה עשית? תליתי כרוזים. והתגרתי בבריטים. כשהם היו מסתובבים בשכונות ירושלים, היינו... You son of a bitch, מה שקלטנו מהאנגלית. הבנתי. אתה נתקלת? היו לך טאקלים כשאתה מדביק כרוזים? לא. הם היו מרחק של... בריצה, בקלות היינו עוברים אותם. הם היו כבדים. היית הולך עם מסכה על הפנים? לא. לא. לא, הייתי ילד, אני הייתי בן 16-15. מתי זה, באיזה שעות באים המה? זה היה בערב אחרי שקיעת החמה היית עושה את זה? מתי היית מדביק כרוזים? לפנות ערב. לפנות ערב. כן. ברחובות הראשיים של ירושלים? לא, בסמטאות. בסמטאות דווקא? כן. איך היה ההרכב? על יד אליאנס, על יד השוק מחנה יהודה. איך היה ההרכב של החוליה? כמה מניתם? היה אחד שומר, אחד מדביק? שניים, שלושה. ואיך, מי היה מכין את הדבק? בבית, הבנות. הבנות. כן. ומאיפה, מי ניתן לך את הכרוזים? הם היו עם קמח ומים, הדבק של הימים הם. כן. אז אתה מגיע איפשהו ב-46, אתה מגיע להכשרה, איפה? בגבעת בשפיים. בשפיים. היינו חודש וחצי במחנה עבודה בשפיים. כן. ואז התחלתי עם הקריירה שלי בענף הבננות. הייתי בנניסט. בשפיים. אהבתי בננות גם. בשפיים. כן. אנחנו עוד מעט עושים הפסקה. מה, אתה צריך לעשן? לא, אבל מגיע לי כבר קפה. כן. עבדתי כבר. כן. אלכס! שנייה. איפה אלכס? בסדר, זהו. אלכס? עוד מעט. עוד מעט. בואו, אני רוצה להמשיך עוד קצת את התקופה. בסדר. עד שיעשה את הקפה ייקח לו זמן. לא חשוב. The gentleman wants coffee. קפי? The two gentlemen. Don't deprive him. Two coffee. מה רגע, אתה לא רוצה? לא, לא. I have black. I am with milk. נס עם חלב. כן. נס. כמה סוכר? שניים. שתיים סוכר? שני סוכר. שני כפיות סוכר, כפית אחת נס. אתה מבין עברית? קצת, קצת. תודה, אלכס. כמה סוכר? קצת גם, נגיע קצת. What will you give me? Two coffee black. Black. Black, no. To me, something gold. Cold. Cold, מצקוליות. מצקוליות, אוקיי. אתם מתחיל בשפיים חודש וחצי, בנניסט. כן. אתם באוהלים, בצריפים, איפה אתם? אנחנו באוהלים בשפיים, ובאוהלים בגבעת חיים גם. אחרי חודש וחצי. לא. כמה... גבעת חיים יותר. לא, אני אומר, אחרי חודש וחצי בשפיים אתם באוהלים בגבעת חיים. לא, אחרי חודש וחצי קיבלנו חופש. חזרה הביתה כדי שהקשרים לא ינתקו, חס ושלום. היינו חודש ומשהו בבית, ואז הלכתי לפלמ"ח. אבא שלי ביקש שאני אשאר בירושלים, אמרתי לו, אבא, זה צו לאומי. אז לא תעזור לי. אמרתי לו, אני התפללתי לאלוהים שייתן לך
שייתן לך המון כוח. תודה רבה. שייתן לך המון כוח. ואם תהיה חס ושלום חולה, אני אבוא לעזור. אבל כל מה שאתה בריא, אני בפלמ"ח. אז כמה מנתה ההכשרה שלכם? כמה מנתה ההכשרה? 35-40. כולם ירושלמים? לא, מכל הארץ. מכל הארץ. בטח. היה, היה מראשון, והיה מרחובות, והיה מפתח תקווה, והיה מ... היה מכל הארץ. מי היה ממנו? בחיפה. היה יוסי גלינקר, שנהרג במלחמת השחרור, תחילת מלחמת השחרור, הוא נהרג. איך קראו לו? יוסי גלינקר. יוסי גרינקר? גלינקר. עם למד גלינקר? כן. כמה בנות היו בהכשרה? בנות, שני שליש בנים. אז אתה נמצא בגבעת חיים? היו לנו פעולות שנחשבו כפעולות מחתרת, כן. אבל הם לא היו בהתרסה נגד הבריטים. למשל, מה עשיתם? העברתי מצלמות מגבעת חיים לקורס שהיה בנען, בגלוי, באוטובוס, כל לאורך חצי מדינה העברתי ציוד צילום, לנען, להכשרה אחרת. מה היה סיפור הכיסוי שלך אם תופסים אותך הבריטים? מה היית צריך להגיד? הייתי אומר שאבא שלי צלם, ואבא שלי אף פעם לא היה איתי. איזה אימונים אתם מתחילים לעבור שם, בהכשרה? קודם כל, ליד גבעת חיים, עוד לא הייתה גבעת חיים ב' של האיחוד, זה קם רק אחרי קום המדינה. היה שטח חולי גדול מאוד על יד גבעת חיים, איפה שקמה גבעת חיים ב' של האיחוד. שם עשינו את כל אימוני האש. כל האימונים של האש, וקראנו לשטחים החולים שהיו על יד גבעת חיים, קראנו מדינת היהודים, שם היינו עושים את זה. הספקנו לעשות מסע אחד למוחקה, מגבעת חיים למוחקה, דרך דליה, עוספיה. עשינו מסע אחד, ובאמצע המסע, ביום השני, קיבלנו הודעה שבלייק סקסס העבירו החלטה על החלוקה של ישראל, חלק יהודי וחלק ערבי. זה אתה אומר הקפטט בנובמבר, זה כן, היה התקפטט. שמענו את הזה בדרך מגבעת ליד המוחקה לגבעת חיים. חזרה. הגענו חזרה לגבעת חיים, בבוקר ציידו אותנו בבגדים לשבוע ימים וירדנו לנגב. עושה פה הפסקה. אמרת לנו שאת הבשורה על תוכנית החלוקה בקפטן בנובמבר קיבלנו באמצע הדרך מהמוחקה לגבעת חיים. אתם חוזרים לגבעת חיים, מצטיידים ו... בבוקר למחרת הורלנו על מסעית, ובצהריים הגענו, בערך בצהריים הגענו לגברם. בגברם... נשק קיבלתם גם, או רק ציוד שאיננו נשק? לא, היה לנו נשק. אבל הבריטים בכבישים... הבריטים עד 15 במאי, ואנחנו כבר ב-29 בנובמבר, או 30 בנובמבר, היינו בנגב.
עם נשק... הם לא נכנסו לקיבוצים. כן, אבל נשק... נשק בדרך, היה לך במסעית נשק? היה, היו שני רובים, שניים או שלושה רובים, מוחבאים בחזיות ובתחתונים. אז אתם מגיעים לגברעם? בדקנו ומצאנו שאף קנה רובה לא חדר למתחת לחצאית. רק כדי שתהיה תנוח דעתך שאנחנו לא היינו... זה היה סיכום. לא, היינו מנומסים וילדים טובים. עוד לא הלכנו על זיונים. את המילה זיונים שמעתי לראשונה בפלמ"ח. אז אתם מגיעים לגברעם. כן. מי הממם? אותו ממם ש... לא. מי עכשיו הממם? לא. היה יומיים איתנו דבמבם. גרשון. אתה מכיר? דובנבוים. דובנבוים. יש לי גם סיפור עליו. ספר. בכתובים. ספר. בכתובים יותר יפה. ספר. אלכס! לא. הוא קצר. אתה לא... אני מבטיח לך שלא תשתעמם. חוץ שהעברית שלי בכתב יותר טובה מאשר. I have on my table, near the computer, tick. Tick is something you carry with your hand, and inside you have books and papers and so on. טוב, תכף נקרא על דבמבם. אז הוא היה יומיים שלושה? הוא היה יומיים שלושה עם מוסה. מוסה גולדשמיט היה חניך של בית ספר רחביה בירושלים, היה פנים מחויכות, אבל היה יותר יבש מאשר יוסי גלינקר ומאשר דבמבם, שאותו ממש אהבנו. מוסה, הוא היה איתנו כל זמן שהמצרים לא נכנסו, לא, לא נכון. כל זמן שהיינו בגברעם, מוסה היה הממם שלנו, לימים שעברנו מגברעם לנירעם, אל המטה הראשי של החטיבה, לא, המטה הראשי היה ב... ירוחם, בנירם היו סמגל, חיל קשר, מודיעין, כל הנספחים של מטה הגדוד היו בנירם, ובזה הייתה פלוגת מפקדה ב... הגדוד הזה, הגדוד השמיני. הגדוד השני. השני של הפלמ"ח, כן. סליחה. שני היה הראשון בגדודים, מיד אחרינו הגיע עוד תגבורת, הפלוגה שהייתה בגבעת השלושה, והמפקד שלהם היה חיים בר-לב. What? מה הוא רוצה? הוא לא מצא, הוא לא הבין כנראה. חכה, שנייה. אבל פלג לא יודע את התיאור של... פלג! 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 זה תיק קרטון, תיק קרטון, המון דפים בפנים. אם זה המחשב, זה מימין לשמאל. מימין על יד הקיר, לפני המחשב. לפני שתלך, אני אתן לך לקרוא את הסיפור בעיניי הכי יפה, הכי ארוך. הפשיטה לתותחים של חטיבת הנגב. אני לא יודע אם אתה יודע על זה. בבית חנון, בטח. כן. איך אתה יודע? מי סיפר לך? סולנה. סולנה לא היה, הוא היה איתנו, הוא היה בחטיבה הבאה. כוח של חטיבת הנגב. לא. כחול, איזה צבע זה? לא כחול. ורוד, בהיר. סרולנה סיפר ועוד מישהו סיפר.
אני אנסה להיזכר מבין אלה שתיארת. אבל היוזמה יצאה ממני. יכול להיות, אבל אני אומר, שמעת. הראשונים שהלכו בסיור, היו... זה כתוב יפה מאוד בכתב, ואתה תקרא את זה. אני אגיע, אנחנו נגיע לזה. כדי שיתרשם מהכתיבה. כן. מי עוד היה שם? זה היה שם. סול? חוץ מסול? עוד אחד, אני אגיד לך מי. בני... זלטקין, אורי זלטקין. לא, אורי? אורי זלטקין. זלטין. היה בחיל הים, עבר... כן. זה הכי קרוב לוורוד שם. כן, כן. בהיר. וורוד מאוד בהיר. כן. רגע, זה גם סיפר לי, בני, מרמת השרון, בני, הוא גם משתתף בפעולה הזו. בני. עכשיו בזמן האחרון של הילדה? כן, באחרונים, יחסית, תכף. לא, זה סיפור מורכב, זה לא סיפור פשוט. כן, אז בוא, אתה רוצה לקרוא, אז בוא תקרא את הסיפור. לא, זה סיפור ארוך, אני אתן לך את זה. אז בסדר. בני וולף. בני וולף. לא בני. בני וולף. לא בני. בנימין וולף, ביניו. בטח, בנימין. ביניו. לא. בסדר, בנימין. כן. אז זהו. למה בנימין? נגיד בני לא נמצאו אותו. בדיוק, ביניו. לא בניוק. בניומין. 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 זהו, הוא היה גם. הוא מכפר מלל שם, באזור של ה... אוקיי, אז אנחנו ממשיכים. בוא תיקח את זה, חבל שתזכור. הוא חבר טוב, והוא היה מצער, הוא היה יודע שאנחנו מדברים על זה, והוא לא פה. הוא דיבר, הוא סיפר, הכל בסדר. אז בואו אנחנו ממשיכים. אתה מגיע, אתם מגיעים לגבר עם. גבר עם. כמה זמן הייתם בגבר עם? חודש וחצי. חודש וחצי. מה שגרת העבודה שלכם? מה השגרה שלכם? לי לא הייתה שום שגרת העבודה, כי אחרי יומיים שלחו אותי להיות נשק בניר עם. נשק. לא יודעת. מאיפה אתה יודע? שום דבר. לנקות אני יודע. לנקות, אבל לתקן, חולץ, שם חולץ. אם הייתה בה... בעיה של אבריק בור גם כן ידעתי. אני הייתי טכנאי חשמל בירושלים, עבדתי בבתי המלאכה של הדואר, בטלפון והטלגרף. איך? של שלטונות המנדט. במקביל לזה שלמדת? במקביל לזה שלמד... תיכון לא למדתי, אלא תיכון ערב. זה חסר לנו, היה לנו בפרק. לא שאלת. אני כן שאלתי אותך. קפצת קדימה. אמרת לי. לא חשוב, אשמתי. אוקיי. היום אחרי ההתיישנות מותר לי. כן. 50 שנות עורך דין. אז אתה גמרת כיתה ח' והלכת ללימודי ערב. למדתי כיתה ח' ומיד, ולמדתי בערב, הלכתי בערב ללמוד חשמל. כן. למדתי טכנאות חשמל. יש לי תעודה טכנאי חשמל. למרות שאני אפס בחשמל. וביום, ולמדתי, ביום עבדת, אמרת? בבוקר עבדתי בדואר, בתור טלגרפיסט, היינו עושים... מה, היית מטלגרף? הייתי, לא, היינו בונים את הסלילים הטרנספורמטורים שנעים של הדואר שנמצאים בתוך ה... טלפוני ובמכשיר החשמל של הדואר. והיינו סוללים חוטים. יש טלפונים על חוטים, את הסלילה לתקוע מסמרים בחוט על הקירות. בקיצור, אז בגלל שאתה ידעת לסובב רגלים בחשמל, הפכו אותך לנשק בנרעם. כן, אני חושב. כי לא הייתה סיבה אחרת, נשק לא. נשק ידעתי להרכיב ולפרק ברן בארבע שניות. היינו, הגענו לשיאים ארציים ברובי אנגלי, רובי קנדי. מיד שהגענו לנגב, שלחו אותי לקורס אלפים, אז גם מזה היה קצת השכלה נשקית. אחרי זה היה, כבר נכנסו האוזים. לא אוזים, סטנים. סטנים, סליחה. סטנים וזהו. רימונים? רימונים, יאללה.
ידעת. מההתחלה לימדו אותנו לזרוק רימונים. דרך אגב, עבד, זה שהיה זורק מ-80 מטר, והיה הולך אחורה מ-50 ל-80, ואז עבד היה ממקף במחלקה שלנו. עבד. עובד מיכאלי. מעין חרוד. אז אתה חודש וחצי, אתם, המכשרה שלכם... החודש וחצי הייתי בנירם. אתה אחרי יומיים היית כבר בנירם. הייתי אחרי יומיים בנירם, ויומיים לפני שפרקו את גברם והעבירו אותנו לנירם את כל המחלקה, עברתי בחזרה לנירם כדי להתלכד עם ההכשרה, אחרת אני לא מכיר את האנשים כמעט. אז עברנו לנירם. בנירם היינו עד ההפוגה הראשונה. עד ההפוגה הראשונה. כן. היינו פלוגת מפקדה, בפלוגת מפקדה יש מחלקת סיירים, אנחנו היינו מחלקת הסיירים. הייתי עם מוישה לרבינוביץ', אתה מכיר אותו? מוישה רבינוביץ', ששם מוכר. מכפר יהושע. מ"מ היה שלנו, של הפלוגה, של המחלקה שלנו. איתו היה ממקף בר שירה מכפר יהושע, שניהם מכפר יהושע. אתה עובר קורס סיירים גם? חוץ מקורס צלפים שאמרת שעבר? התחלנו לעבור קורס סיירים בגבעת חיים, ובאמצע הקורס הוציאו אותנו למסע, ומהמסע לגבעת חיים, ובפועל היינו סיירים בפועל. יצאנו למערבים, יצאנו לבדוק דרכים. איפה? יצאנו לצינור. מנירם? מגברם. מגברם. כן. אני בנירם הייתי צריך... נקות הנשק. אז אתה בנירעם, באיזה פעולות אתה השתתפת? אני קרבות? לא השתתפתי בפעולות כשהייתי בזהו. בנירעם? לא, בנירעם השתתפתי בסיורים עם, עם הצוות שלי שנשאר בנירעם. הייתי הולך איתם לצינור המים. כשפוצצו את הצינור היינו באים לתקן. הייתם הולכים ברגל או שהייתם נוסעים במשוריין? כן, רק ברגל. הספיק לכם אוכל שם? בגבר עם? בכלל בנגב, בתקופה שהיית בנגב, מה אכלתם? מצות וגבינה לבנה וסרדינים. כן. עגבנייה? לפון. כן, היינו עוברים די דרך הגן הירק. הרומנים של נירעם היו קמצנים. קמצנים ממש. מתי הם פתחו את החגורה והתחילו לאכול? כשהמצרים, אחרי יום ראשון, יום שני, של הפגזות איומות על נירעם, ראו שהעלול שלהם כמעט מת מההפגזות. אז החליטו, חבל שימותו והחבר'ה לא יאכלו, אז התחלנו לאכול עופות. עופות, רק בגלל שהם נפגעו ב... רק בגלל שנפגעו. אתה... מי הרגע שירדת לדגל? הקמצנים האלה החביאו את חביות הבנזין שהיו להם ברזרבה במתבן. במתבן. הגיעה הפגזה הראשונה של המצרים על נירעם, המתבן עלה באש. עם החביות. עלה באש, פשוט עלה באש. כן. עשו 20 שנה לנירעם, אחרי מלחמת, לא? הזמינו כמה חבר'ה. הזמינו את מוישה נצר מרמת יוחנן, הזמינו אותי, הזמינו עוד כמה חבר'ה לחגיגה שלהם. ומסביב לדשא הניחו קרשים, לא, קרשים, כן, קרשים. קרשים, ועליהם תלו ניירות עם תולדות המקום, תולדות המלחמה, תולדות האמו. ובאחד מהתולדות כתבו את הסיפור שכשהתחילה מלחמת השחרור, המצרים ירו עלינו, הפגיזו אותנו בהפגזה קשה, ומההפגזה עלה המתבן באש, עלה המתבן באש. ואז אני פרסתי בצעקה, איפה הבנזין?
הם התמינו את הבנזין, את חביות הבנזין במתבן. והלכתי למרכז המשק ואמרתי לו, תגיד לי, אתה לא מתבייש? להזמין אותי, להזמין את משה נצר, ולא להזכיר את חביות הבנזין. הכרת את ינצ'יק? זה היה, אלה היו הרומנים שלא אהבנו אותם. אוכל לא נתנו לנו. הכרת את ינצ'יק? ינצ'יק היה מרכז משק מטעם הרומנים, לא? הוא היה שם דומה. גברי, ינצ'יק גברי. לא, לא, לא. טוב. שם רומני. משהו כמו ינצ'יק. היה גם זה שהקים את המוזיאון שם, תכף אני אזכר. בטח לא. רומני, מה? לא, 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 אני יודע, אני יודע. לא מי יודע מה תרבותי ו... פשוט, היה חברמן, אבל היה, לא היה תרבותניק. אז אתה נמצא בנרעם, יוצא לסיור. כל המלחמה, מגברעם, מהחודש וחצי של התחלת המלחמה. עד ההפוגה הראשונה. עד ההפוגה הראשונה. אתה יוצא מתישהו לחופשה הביתה? כן. מתי? באותה הפוגה. רק בהפוגה. בהפוגה הראשונה. זאת אומרת שמ-30 בנובמבר 47, כן. ועד יוני... ההפוגה, יולי, יולי. יוני. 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 יולי. 10 ביולי. 10 ביוני. לא, אחרי יוני הייתה ההפוגה הראשונה. זה הזיכרון שלי, זה לא משנה. 11 ביוני הפוגה. יכול להיות. 11 ביוני. אוי לו אתה עוסק בזה, אני אתן לך את הכבוד. איך? לא, כן. איך אתה יוצא לחופשה? איך אתה יוצא לחופשה? הרי המצרים עדיין חוסמים את הזה. אתה יוצא במטוס? אני הייתי זה שהכניס והוציא אנשים לנגב. איך? הראו לי האבא של... האבא של... היום יש מזכיר תנועת העיקרים, אחד מנגבה. נחמד כזה. אני לא יודע מה שמר, הוא היה הבן של המוכתר. כן, אז זה, כן, אני יודע למה. הרלה, הרלה. לא, לא, תכף אני אזכר בשם, ואב, עם ואב, משהו. ואלן, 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 זה החבר כנסת שהיה? כן, כן, כן. זה היה, תכף, עם ואב. כן, כן, כן. טוב, עם ואב, שיהיה. לא, אני יודעים שזה עם ואב, לא נורא, כן. שיהיה. אז רגע, אז איך אתם יוצאים לחופשה? אנחנו, היה צריך להוריד את ההכשרה שנקראת גרעין של הצופים, הגרעין הכי גדול מכל הארץ, באמצע מלחמת השחרור, קיבלנו מתי, אבו וילן. אבו וילן. אבל יש לו שם, יש לו שם בעברית. אברהם וילן. אבא שלו היה מוכתר של נגבה. נכון, כן. אוקיי, אז... מזלך שאני זוכר שהאבא שלו היה. תגיד לי... עם אבו וילן ואחרים מקיבוצים שונים, הקמנו עמותה שהקימה תחנות דלק בפתחים של כל משק. לא הרבה משקים, שלושה משקים הקמנו תחנת דלק ו... וחן, חן. למה קראנו לה חן? כי חן זה מקום שבאים עם הסוסים. אבל זה כבר מאוחר, באים. זה כבר בשלב מאוחר. לא, לא, בוודאי. אבל אני חוזר ל-48. כן. הרי בהפוגה עדיין המצרים יושבים בין מג'דל ובין בית ג'וברין. אי אפשר לנסוע צפונה. לא, לא, לא. איך אתה עלית לחופשה? לא, לא, אתה עושה קפיצת דרך. הם התחילו... בהפגזה והתקפה על כפר דרום, המצרים. אחרי זה מלכו ליד מרדכי והתעכבו ביד מרדכי איזה 6 ימים. ורק אחרי שיד מרדכי נכנעה... לא נכנעה, פונתה. למעשה הם התפנו, הילדים, הם לא נכנעו. הילדים התפנו. לא, גם... לא, לא, היו מבוגרים שהלכו בשבי. לא, ניצנים, אתה מתבלבל. לא, לא, ניצנים. יד מרדכי לא... ניצנים אחרי זה. יד מרדכי לא נכנעה, יד מרדכי פונתה.
אחרי שגרשון דבמבם פינה את הפצועים במשוריינים. יש סיפור, אמרתי לך על דבמבם. עוד מעט. אבל אני שואל אותך שאלה. איך אתה יוצא לחופשה הביתה? מגברם. לא מגברם. אני בנירם. בנירם. איך אתה יוצא הביתה לחופשה? איך אתה מגיע? מהי? ברגל? לא. כשעם השיירה של ההספקה. אבל היה מצור בנגב. לא היה מצור שם. היה בניצנים, אחרי מג'דל. הם טיפסו עד ניצנים, התעכבו בניצנים. כל הכוחות המצרים, זה 50,000, כמה אוגדות, התעכבו בניצנים ונלחמו על ניצנים, עד שניצנים נפלה, ואז לא המשיכו צפונה לרחובות, אלא שברו ימינה לפלוג'ה. נכון. קצת צפונה לנגבה, הפלוג'ה, שם הם בנו את כיס פלוג'ה. נכון, אבל אני שואל אותך. רגע, עכשיו בתוך זה אני צריך לשבץ את הנסיעה שלי לירושלים. נכון, איך אתה נוסע לירושלים? אתה לא טסת. טסתי. אז הנה, הנה התשובה. טסתי. אז אם כך, טסת. טסתי. כי הנגב היה מנגב. לא, לא, זה צריך היה לבוא עם זה שטסתי ליפו, עם עזר ויצמן, וגם פה יש סיפור. כן. וטסתי כדי להביא את ההכשרה של הצופים, להוריד לנגב. ואז הועיל וכבר פתחתי את הדרך לצופים, אני עליתי עוד פעם, ומרחובות המשכתי לירושלים. באוטובוס של... בקיצור, מה שאני רוצה לומר, תנסה לזה, אתה מנרעם עולה צפונה בטיסה. כן. או. כן. ולהוריד לא, אותה... לא, ירדתי, ברגל. ירדת ברגל, אני אגיד לך... ירדתי במסעיות, אני אומר. עד נגבה, ומשם נגבה. התגנבתם ברגל בין המוצבים המצריים לברור חיל. אני לא זוכר איזה מוצבים כן. מצריים. אנחנו הלכנו כמעט צמוד למשטרה. נכון. למשטרת ה... בדיוק. אתה הורדת את חטיבת יפתח. לא. כן. לא. ירדו, יפתח ירד לנגב, גרעין ארז. זה נכון. גרעין ארז. של מי? של הצופים? אני חושב שהוא היה של הצופים, כן. הגרעין הגדול, הגדול של... גדול מאוד, 250 איש. בקיצר אני מבין מה שקרה, מה שאתה הזה. אתה היית במצור עד... תחילת יוני, אמצע יוני פחות או יותר, עלית צפונה ובטיסה, הגעת לבקר אצל ההורים. אני חושב שהמצרים כבר היו בנגב. בנירה הם התעסקו שם. זה באותו זמן. טוב, אוקיי. אז אתה, אני חושב, אתה אני מוביל לא... את הגרעין הזה ברגל. אני הורדתי את הגרעין הזה בנגב. לנגב. לנגב, ל... לקיבוץ גבעת השושה? לא. לא, גבעת השושה זה ליד... לא, לא שובל. על יד שובל יש עוד קיבוץ. בית קמר? לא, יותר צפונה. משמר הנגב? לא, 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 גם זה היה. משמר הנגב היה... קדמה, קדמה. עם ה-11 יישובים שעלו ב-47. קדמה, לאן אתה? לא, לא, לא. אתה הורדת אותם לאן? אתה אמרת... לא לנירם. רגע, ירדתם ברגל אבל לברור חיל. זה אני, ברור לי שזה כן. היה המסלול. כן. ומשם לאן? לרוחמה? לדורות? רוחמה. רוחמה. כן, לא דורות. רוחמה. כן, היו שני קיבוצים, אחד נראה לשני, היה דורות ורוחמה. בסדר. הורדתי לרוחמה והשארתי אותם בוודי... קראנו לו וודי הזונות. כן, יצאנו כבר לתרבות רעה. התחילו לזיין. אז אתה... נכון שעד היום לזיין זה מילה גסה. לזיין לא. אני אספר לך אחרי זה מה היה עם משה שרת ועם הטירוניות, אבל... לא, זה אני לא יודע. אז אני אספר לך אחרי זה. זה סיפור שלא מוכר לי. מה? זה סיפור שלא מוכר לי. אני אספר אחר כך. אני שואל אותך ככה.
אתה הפעולה המבצעית, אתה היית נשק הרי. כן. אבל אתה בכל זאת הובלת כסייר. מה, לא הפסיקו לשלוח אותי משם לסיורים. ואיזה פעולה קרבית, קרב ממש, איפה הייתה טבילת האש שלך? איפה פעם ראשונה אתה יורה בערבי? היה כפר קטן, לא רחוק מנירם, בשם נג'ד. נג'ד, כן. נג'ד. נג'ד, כן. וואלה, אתה תגיד נה ואני אגיד נה. בסדר, נג'ד. תגיד נג'ד, בסדר. נג'ד. אתה יודע ערבית? לא. אני יודע. אני עשיתי בחינות בגרות בערבית. אוקיי. אז היה נג'ד, ומה אתה עושה שם? נג'ד, יצאנו לפעולה קרבית. 90 איש. הנגב לא ראה כוח כזה גדול, מרוכז, בחייו הקצרים. המפקד של המחלקה שלנו היה מוישל רבינוביץ', המפקד של כל הפלוגה, עם החבלנים, עם החסימות, עם ה... עם הסיירים, מנו 90 איש, לא צחוק, כדי נדרשו כמה ימים לגייס אותם מכל מיני מקומות בנגב. הגענו לניר עם ויצאנו מניר עם לנג'ד. ברגל. כן. הגענו לא רחוק מאיזשהו גשר צפון על יד מרדכי. היה גשר נמוך, לא גשר של ממש, עם מוטות וזה. כמעט על, על, על מקום שזרמו שם מים בחורף, אבל לא היה גבוה. 400 מטר גשם, אורך. שהיה צריך לפוצץ אותו כדי לעצור את המצרים שלו, יתפסו צפונה. וקצת לפני הגשר, זה, לא יודע, כמה קילומטרים לפני הגשר, פתאום הגששים עשו רעש כנראה, ואיזשהו ערבי שעדיין שמר על המקשה שלו, שאל מן הדה. ואז דוד קליין, שהיה ראש הכוח, ירד, ואיתו ירדו כל ה-90 איש, וחיכו לראות מה יהיה. ואני יושב על יד מוישלה, אני הייתי הגשש והסייר שלו, ישבתי על ידו, מוישלה רואה שעברו איזה 10 דקות, ודוד קליין עדיין יושב. אז הוא אמר לי, לך תראה מה דוד קליין, למה דוד יושב? אני הולך לדוד קליין, מגיע אליו, אני שואל אותו, אני אומר לו, מוישל שואל, למה לא זזים? אז הוא אומר, איבדנו עקרון ההפתעה. כשחזרתי וסיפרתי למוישל שאיבדנו את עקרון ההפתעה, אז מוישל הוסיף, ודוד קליין איבד את הביצים. היינו שם עוד איזה 5 דקות, והוא לקח 90 איש ולקח אותם בחזרה. זאת הייתה הפעולה הקרבית הראשונה, של חטיבת הנגב. לא יאומן. לא, ולכן הרשיתי לעצמי לספר את הסיפור. ההוא איבד עקרון ההפתעה, ואנחנו איבדנו, ודוד קליין איבד את הביצים. אבל אפילו לא ירית כדור אחד. לא. אז זה לא טבילת אש. אני דיברתי על טבילת אש ממש. לא. אז מה הייתה טבילת האש? טבילת האש, אני חושב שהיה ב-15 במאי, לא, זה לא נכון. בשיירות, כשליווינו שיירות, ירירו עלינו וירינו אנחנו. אתה לא דיברת על ליווית השיירות. כל הזמן ליווינו שיירות. אבל אמרת לי עד עכשיו סיורים, את המילה שיירות רק עכשיו אתה מזכיר. כל הזמן ליווינו... כשהיית בנירעם, אתה ליווית השיירות? בנירעם, כל הזמן. כן? כן. דרך ברברה? קיבלתי אישור מהאחראי על פלוגת מפקדה, להצטרף למשוריינים. אז ספר, אתם נוסעים... על זה גם כן יש שני סיפורים. אתה תספר אותם עכשיו.
קודם כל, נסענו כמה פעמים והנסיעה עברה בשקט. וכשברברה התחילו לירות עלינו, התחילה גם הירי מהצד שלנו. אנחנו הראינו, הם ירו. לא קרה שום דבר, אבל מוקש אחד התפוצץ, ופוצץ משוריין שהיו בו, חברי הכשרה שלנו, מזה נפצעה בגב מרגלית ששון, אחת. החתיכה של ההכשרה שלנו, נפגע החבר שלה, חיקי, יחזקאל כספי, חיפאי אחד, בחור כערד, חג חיה מרכז משק בסבללים, עוד כל מיני דברים. נפגע מוישה סיטון, שהיה חבר הכשרה שלי והיה ירושלמי, היה גם במכבי צעיר. כמה חבר'ה שנפצעו של מכבי צעיר. אז מה, כשהם נפגעו במוקש, הם נפגעו, אתם יורדים ומשיבים אש? אז אני לא זוכר אם אנחנו היינו, ללא ספק, סליחה, היינו במשוריין הראשון, הם היו בשני או בשלישי, והמשוריין שלהם נפגע. ובמשוריין הראשון, לפני הפיצוץ, הייתה לי טבילת אש ראשונה, ראינו מסעית שהייתה נהוגה על ידי נהג, אני לא זוכר מה שמו, בחור מגבעת חיים, היה איתנו, זאת אומרת, במקביל, זה שאנחנו היינו הכשרה, הוא היה בן של המשק ונהג, עצר כי לא יכול היה להמשיך, הייתה תעלה חפורה על הכביש, הנחנו שיש שם מוקש חשמלי, ואז הממקף אמר לי, קפוץ תראה מה זה, שאלתי אותו, ואם זה מוקש, אז הוא אומר, תפוצץ אותו, אני שואלתי, מה? אז הוא אומר, קח את חרימון או כך. קפצתי אל המוקש, והואיל ולא ראיתי מוקש בחיים שלי, אז ניגשתי קודם כל לראות מה זה מוקש. ואז הוא הספיק לתפוס אותי צעד לפני המוקש, להגיד לי, חמור, תחזור בחזרה. חזרתי, אז הוא אומר, לאן אתה הולך? אז הוא אומר, לא ראיתי מוקש, אני רוצה... אתה רוצה שהוא יפוצץ, שהערבי שם למעלה יפוצץ אותך? בקיצור, חזרתי למוקש, ו... הייתי במרחק של, אני יודע, מטר, שני מטר, חצי מטר מהמוקש. הערבי הבין שפה אין לו מה לצוד, אז הוא פוצץ את המוקש לפני שאני פוצץ לו, ואני עפתי קצת, זה מטר, שניים. וכשנפלתי, כשאני שכוב לא מול פני המוקש, אלא מול פני המקום שראיתי שהחוטים מובילים אליו. ואז בקצה החוטים, מרחק 50 מטר או 70 מטר, ערבי. ערבי מסתכל ככה בעיניים בורות. אני נפלתי טוב, נפלתי על הבטן, הרמתי את הרופא, כדור, והורדתי אותו, השכבתי אותו. זאת הייתה העירייה הראשונה שלי, וההרוג הערבי הראשון מההכשרה שלנו. זה הודות לקורס הצלפים שעברת. זה הודות לקורס הצלפים. אותי שלחו לזהו, כי הייתי צלף. צלף הוא מלך הלוחמים. קיבלת שמפניה? לא. לא קיבלת שמפניה. חייבים לך. לא. חייבים לי יותר מזה. אז זאת הייתה טבילת האש. בעקבות הסיפור של המוקש השני, חייבים לי, אני חושב, איתור העוז או את מה חילקו בהתחלה. אז בוא תספר. תספר על המוקש השני. המוקש הראשון היה המוקש הזה. זה היה בברברה, נכון? זה היה בברברה. כן. הרגתי את הערבי ושמתי רימון על יד המוקש. הרימון פוצץ המוקש, וחזרנו חזרה לשיירה, לידר שיירה.
עם שנייה, לא רחוק, שבוע, שבועיים אחרי המוקש הראשון, אנחנו עוד פעם נוסעים דרך ברברה, ועוד פעם אנחנו רואים לפנינו, לפני המשוריין הראשון, מסעית עם הבחור הזה מגבעת חיים, נהג, ותקוע. למה תקוע? כי יש מאחריו לא שופל, סקרייפר, באורך של איזה 15 מטר, דבר ענק. סקרייפר רתום. המסעית לא יכולה להשתחרר מהסקרייפר לפני שהוא יכול לעשות סיבוב. הכביש שר, הוא לא יכול לסובב סקרייפר על הכביש כשהוא רתום. כי צריך עם המסעית והסקרייפר. ואז המקף עוד פעם, אומר לי, פה לחפוץ את ה... עכשיו, אל תלך ישר למוקש. אז אני שואל, הוא הסקרייפר רתום, איך אני מפריד ביניהם? אז אומר, קח חומר נפץ. ואז להתחיל ויכוח עם TNT או שדיד, הוא חומר יותר מתאים לפוצץ. זאת טבעת פלדה. מה שקושר בין המסעית לסקרייפר, טבעת פלדה שיושבת על ניט כזה, על מין כזה. לא חשוב. וב כזה. כן. שנכנס לטבעת של המסעית. למה אי אפשר לשחרר את זה? זה נורא כבד, אתה יודע מה זה, הראש. של סקרייפר? כן. אני יודע, טונה או חצי טונה. העיקר, אני לקחתי איתי גרב, ובפנים שדיד, שם הוחלט, במועצת החכמים הוחלט, ששדיד קורע מתכת יותר טוב מאשר הדינמיט מפוצץ. חוץ זה פחדו שאם הדינמיט יתפוצץ, אולי אני אפגע, שדיד קורע את ה... את הוו הזה. אז אתה יורד? אני יורד, ניגש ל... ובינתיים, כשאני מתקרב למוקד, שאלתי את ה... אני לא זוכר... זוכר ולא זוכר את השם שלו. לא. הנהג. מגבעת חיים. כן. לא חשוב. אני שואל אותו, למה אתה לא זז? אז הוא אומר, איך אני יכול לסובב את הסקרייפר? לפניו עדיין הייתה עליי עם המוקש. אז אני אומר לו, חכה קצת, אני אפוצץ. תסגור את החלונות, תסגור את המסעית. ואז אני... הולך לזה, שם את זה, דוחף גרב שהייתה עם חומר הנפץ, דוחף אותה לבור, לחור הזה, ומדליק ומתרחק כמה מטרים, יש פיצוץ, אני בא, ניגש בחזרה למקום, אני רואה שזה באמת קרה את ה... את הטבעת הזו. את הטבעת הזו. הוא מכניס ל... זה מתחיל לעשות לאט לאט לסובב את הסקרייפר, וסוף סוף הוא סובב אותו, אני חיכיתי עד שהוא יסובב אותו, וחשב, פחדנו שאיזשהו ערבים ירדו עליו כשהוא מחכה עוד. הוא סובב את הסקרייפר והתרחק קצת לזהו, עבר מהמסעית לעלות את המוקש, לא פוצצנו עדיין. קרול, אמנון, קרול. קרול היה גם שם משפחה של חבר'ה מכפר גלעדי. נכון, קרול זה משפחה ותיקה מכפר גלעדי. כן. אוקיי. זה מגבעת חיים, הנהג. זה הנהג מגבעת חיים, קרול. אז מה קורה הלאה? הוא סובב את הסקרייפר? הוא סובב את הסקרייפר ועזב את הסקרייפר
עלה על אחד מהמשוריינים, אני התקדמתי לקראת התעלה, לפוסס המוקש השני, שום ערבי לא ראינו באופק, שמתי מוקש, רימון יד, שני רימוני יד, על יד, על יד המוקש, גם זה פוצץ. אמרתי לך שאני אספר לך עוד סיפור על מוקש. זה היה המוקש השני. שני. תגיד לי, למה? למה תמיד לקחו אותי? לא, איתי למה? לא הרי היו זה מוקש איתי חשמלי. איתי לא היו ויכוחים. הרי זה מוקש חשמלי. כן. למה שלא תחתוך תחות? פחדנו שזה יפעיל את ה... במונקד כאילו? ממונקד. אני לא יודע. זה יותר הגיוני מאשר לפוצץ. זה לא שאלה של היגיון, זה שאלה של... זה התפוצץ איתך או לא? או בלעדיך? לא, אבל היית יכול למצוא את החוט ובמרחק 5 מטר מהמוקש לחתוך. ואם חוט אחד ייגע בשני יהיה קצר? אז אתה לפחות... לא היה לנו מושג במוקשים חשמליים, פחדנו שזה התפוצץ. אז אתה שם... אתה יודע, זהירות היא מן החכמים. אז אתה שם שני מוקשים, שני רימונים. שני רימונים וזה פוצץ אותו. אז... זהו, אז אני חושב שהיה מגיע לי. מגיע לך. בשביל שני רימונים בפרש של שבוע היה מגיע לי. אבל לא קיבלתי. אז סיפרת עד עכשיו על שתי שיירות, על אירועים שהיו בשתי שני שיירות. שני אירועי ירי במוקשים, כן. במוקשים. ואז אחרי זה כמובן המשוריינים שלנו יורדים קצת מהכביש. כן. עוקפים את ה... תעלה. את התעלה ויוצאים בדרך לרחובות. כמה פעמים נסעתם, אתה נסעת, ליווית שיירות כאלה? הרבה פעמים. כל הפעמים שנסעו, אני נסעתי. נסעת. כן. ולא היה פעם אחת שנשארת כבר ברחובות לבקר את המשפחה? כן. נסעת. אתה מזכיר לי שיש לי משפחה ברחובות. הדוד שלי מרחובות היה פרדסן, ועבד בשביל כל מיני פרופסורים שהיה להם קטעי פרדס. עבד בשבילם, היה רוכב על חמור לפרדס ומטפח אותו. ופעם אחת באתי אליהם, וזה היה שבוע אחרי שבעיתון היה כתוב שאני נהרגתי. איך זה קרה? בהארץ היה כתוב שאני ירדתי לפוצץ מוקש ונהרגתי. ממש השם שלך הופיע השם בעיתון? השם שלי הופיע בעיתון, שמואל ניסים, והדודה שלי רוצה אלוהים, היא לא קוראת עיתון, אבל באותו יום היא קראה עיתון, ובחרו ועשו לי שבעה ברחובות במקום בירושלים. מי סיפר לכתב, מי סיפר לעיתון את הדבר הזה? זה דבר... באותו יום, כשבאו לרחובות או חזרו מרחובות, סיפרו מה היה בדרך, כמה ירינו, כמה ירו עלינו, שזה היה בברברה, זה... היו מספרים. יפה. אז זה סגולה לאריכות ימים, דרך אגב. כן, כך אומרים. אומרים. עובדה אתה, שאני... אז אתה ביקרת אותם ככה, כשהיית מגיע... ביקרתי אותם, אכלתי... עד שהתפוצצתי. אכלתי אוכל טוב. פינקו אותך. פינקו אותי, מה זאת אומרת? הייתה להם בת שהם חשבו שאני התרתנת, היא הייתה בכיתה שלי. היא תפסה מישהו והתחתנה איתו. עד שאני אגיע למירו שלה. אז אתה נמצא שם עד ההפוגה, כבר סיפרת לנו. לא, לא נשארתי. לא, אני אומר, בנרעם אתה היית עד ההפוגה. עם השיירות, הייתי חוזר. כל השיירות, היית בעיקר עושה שיירות. כן. עכשיו, בהפוגה אתה סוף סוף מגיע הביתה. אבל כמו סיפרתי לך, אצלנו נפצעו כמה חבר'ה. כן. אז בהפוגה אתה סוף סוף... אחד איבד את השמיעה, כן. שלמה נשר. כן. הוא לא שמע איזשהו זמן והיינו צוחקים עליו. היינו בטוחים שהוא עושה הצגות. מה? אז אתה... הוא קיבל שם טוב. כן. אז אתה בהפוגה הראשונה, פעם ראשונה רואה את ההורים. בהפוגה הראשונה... אתה עולה לירושלים. אני עליתי לנגבה, בורמה. עליתי לנגבה. כן. לקחתי אוטובוס ובאתי לירושלים. בדרך בורמה נסעת? אני זוכר, אני הייתי ביום שהחבר'ה שלי עלו לחופש, כל אחד לזה שלו,
אני, הממם אמר לי, אתה יכול לנסוע לירושלים, אבל התחרט חזר, יש עוד משהו שצריך לעשות, אתה תישאר, תצא מחר. אז לא יצאתי עם החבר'ה שלי, נסעתי לנגבה, מנגבה לקחתי אוטובוס, לרחובות, מרחובות, דרך חולדה. ודרך בורמה? דרך בורמה. נסעת הביתה. ראיתי את גברוש מבית אלפא, נתנשקנו והתחבקנו. מאיפה אתה הכרת אותו? גברוש. לימים 50 שנה הייתי עורך דין של בית אלפא. אני שואל אותך, אז התנשקת איתו, מאיפה הכרת אותו? אני לא יודע, נסענו ואמרו לי שהוא האבא של דרך בורמה, אז באתי אליו. אז אתה לקראת סוף ההפוגה, אתה חוזר. למה הרמטכ"ל שלך בא ולחץ לי את היד? איזה רמטכ"ל? גדי איזנקוט. מתי? מה? פה, עכשיו. למה? באמת, למה? ולחץ לי את היד. למה? כי תמיד היה נוהג שאחד, כאילו גיבור, חוזר מהמלחמה, עשה מעשה, באים לחוצים לו את היד. מברוק. מגיע לך אולי צלש. אז אתה היית בבית בזה, ולקראת סוף ההפוגה אתה חוזר לנגב? הייתי שבוע ימים בירושלים, וחזרתי לנגב. חזרתי לנגב. כן. איך אתה יורד לנגב? באוטובוסים, דרך רחובות. כן. היו הולכים עדיין בשיירות לנגב. לנגב? כן. לניר עם. הנגב היה מנותק. לא. כן? אולי. הלכת ברגל מנגבה? כן. או. כן. בסדר. עכשיו אנחנו מגיעים לפשיטה, לתותחים. אז זה תקרא. לא, אני לא קורא, אתה מספר. כן, מה קרה? ביום השישי למלחמה. אתה מדבר על קרבות עשרת הימים. ביולי. הימים הראשונים שהצבא המצרי, אחרי 15 במאי, כן. הפגיזו אותנו בתותחים, כן. את ניר עם, בעיקר הפגיזו, בזמן שנלחמו בכפר דרום ובגיעד מרדכי. אוקיי. בזמן שהתנהלה המלחמה, אותנו הפגיזו. כן. ביום השני למלחמה, יום שלישי אולי למלחמה, הפגיזו את ניר עם, והנוהל שלהם היה שהם היו באים ב-8 בבוקר, מפגיזים, לטיווח, כמה פגזים, הולכים לאכול בוקר, חוזרים ארוחת בוקר ב-8:30, ואז מרביצים עלינו כמה שיכלו. עכשיו, כמה שיכלו, אני ספרתי 1,200 פגזים. 1,200 פגזים בהפגזה הזאת. ובהפגזה הזאת היו כמה דברים שצריך לספר עליהם. דבר אחד, שערב לפני זה, מאחר וידענו שבבוקר תהיה לנו הפגזה, חזר טרקטוריסט אחד תיקון של טרקטור, שופל אחד, חפר את כל הגבעה של ניר עם, עשה תעלות קשר בכל הגבעה הזאת, ואז הלך לישון. למחרת הבוקר, כשהתחילו להפגיז, והפגיזו ב-1,200 פגזים, נהרגו לנו 17 חבר'ה. 17? 17 חבר'ה. ונפצעו גם כן איזה כמות של 15 חבר'ה. מה אתה אומר? כן. עכשיו, כל אלה שהיו בניר עם, עובדים של צינור המים, עובדים של לא יודע מה, וכל ההכשרה שלנו היו בניר עם, קפצנו לתעלות וישבנו בתעלות 2.5 כל זמן שההפגזה נמשכה. עכשיו, אני קפצתי לתעלה, ישבתי בתעלה כמובן ולא עשיתי כלום. חבר שלי בכפל, בכפל,
בכפף של התעלה. זיג, בזיג, כן, זיג. זיג זג, כן. בחלק של התעלה, שהיה 90 מעלות לתעלה ששכבנו בה, ישב חבר שלי, צביק הלש, לא יודע אם הכרת אותו. הוא מת בגיל צעיר מאוד, היה באוניברסיטה, שמע איזשהו שיעור, קיבל התקף לב, ולקחו אותו להדסה עם התקף לב, ובהדסה אחרי חצי שעה הוא קיבל עוד התקף לב ומת. המת הראשון שלנו בהכשרה, בחור יפה יפה, עיניים כחולות שיער שחור, שר יפה להפלא, וכל הבעיות, בנות מתו עליו, והוא הלך ומת. בזבוז אימים. אז הוא היה לידך בזיגזג? הוא היה לא רחוק ממני בזיגזג, גם כן כולו מקופף בתוך תעלת הקשר, ואז הצטרפה על החלק של הראש של התעלה איזה בת, וראתה אותו, ראתה שיש לו כובע פלדה בראש, והבינה שאם היא תשים לעצמה על הגוף איזשהו משהו כמו כובע תעלה, פלדה, זה יגן עליה מההפגזות. והיא שמה כובע פלדה, ואז היא הבינה שהיא יכולה רק להגן על הראש, אבל אם הוא ישכב עליה, אז הוא יגן עליה והיא תינצל. ואז היא אמרה לו, תשכב איתי. לא תשכב איתי, תשכב עליי או משהו כזה. כן, תשכב עליי. תשכב עליי. וכל אחר מסביב התחיל לצחוק. הוא התבייל. היה שכב עליי, אבל ככה. תשכב עליי, תשכב עליי. תשכב עליי. עד שהוא נמאס לו הקריאות שלו והצחוק של החבר'ה. תשכב עליי. נשכב עליה כדי לחשוף פה. זה אירוע אחד. באותה הפגזה, כל הצריפים שהיו בנירם של הכשרה ושל הפועלים נשרפו, התפוצצו לרסיסים, לא נשאר צריף אחד שלם. בצריף שלנו, הועיל והיינו מלווים שיירות, היינו מורידים מעשר לטובת ההכשרה, סרדינים, שוקולד, אורז, חמאה, מה שאתם לא רוצה, מילאנו צריף באספקה בשביל ההכשרה. כל הצריף הזה התפוצץ לרסיסים וגם הוא הלך. בקיצור, כל הגבעה הזאת שהייתה מלאה פעילות ואנשים וצריפים, כולה נשארה קרחת, ואנחנו ירדנו מיד אחרי ההפגזה, ירדנו לנירם הקיבוץ. מנירם עלינו עוד גבעה אחת יותר למעלה, שם חפרנו לנו את הבורות, ושם היינו עוד גם שבוע, שבועיים בהגנה מפני ההפגזות של המצרים. ועכשיו ספר על הפשיטה. עכשיו מגיע הפשיטה. כשהיינו בגבעה השנייה, בבונקרים שחפרנו לנו, אני נזכרתי בסיפור שקראתי של הנריק סנקיאביץ', סופר פולני שכתב כמה ספרים של נעורים כאלה, עם גיבורים, עם כל מיני פעולות. אחד הספרים שהוא כתב, הוא כתב שלושה ספרים, טרילוגיה. הוא כתב את באש ובחרב, הוא כתב את המבול, הוא כתב את הוא כתב על אירוע שלישי שהיה להם, פן וולודייבסקי. פן וולודייבסקי היה לא סתם דמות, הוא היה נמוך, והסייף הכי טוב
באצולה הפולנית. הוא היה יודע להסתייף הכי טוב, ולא היה מי שיכול עליו. עד כדי כך שמישהו שם מהאצולה הפולנית אמר את, את הדבר הבא, הוא אומר, אם גורל הרפובליקה היה תלוי בסייף, בקרב סייף, נגד השוודים, אז היו בוחרים בו כסייף מטעם הפולנים. ומה זה קשור לסיפור? בפן סנקיאביץ'. מה זה קשור לסיפור? אני קראתי את בישוב אחר, כמובן. וכששכבתי שם בבונקר, נזכרתי שיש לנו נשק בעצם כנגד התותחים של המצרים, במקום שהם יירו עלינו מבלי שיש לנו אפשרות של תגובה, נצא אליהם, נגיע אל מקום שבטם, ונפוצץ להם את התותחים, כמו שסנקביץ' עשה קמיציק, לא סנקביץ'. סנקביץ' היה סופר, קמיציק היה הגיבור הפולני. הוא, כשהוא ראה שהמצודה שהוא הגן עליה, שהייתה בכנסייה הכי חשובה בפולין, לא זוכר ש... מה שמה. צ'נסטוחובה. כן. איך? היה עוד... היה שם נלווה לצ'נסטוחובה. לא זוכר, לא חשוב. תמשיך. זה לא, אנחנו לא עוסקים בספרות פולנית עכשיו. הוא הלך, הוא חשב שהוא צריך להגן על צ'נסטוחובה. אז הוא הגיע לכנסייה והגן עליה. ואז הפולנים הטילו מצור על הכנסייה, ירו עליה בפגזים, והייתה להם מרגמה או תותח שהיה לו אינצ'ים, הרבה אינצ'ים, 25, מה היה הכי גדול של האנגלים בתקופה? 25 ליטרות. היה להם תותח כזה, והתותח הזה הצליח לקעקע את החומה של הכנסייה, והוא אחרי יום-יומיים מבין שאם הוא לא הולך לפוצץ את התותח הזה, המצודה של צ'נסטוחובה נופלת. אוקיי. הגיע לילה, הוא לקח גרביים או איזשהם סמרטוטים, מילא אותם בחומר נפט, הלך בלילה לקווים של השוודים, הלך כמובן בשקט, הגיע לאזור של איפה שהתותח היה מוצב, והשוודים נמו את שנתם, לא היו פלוגות לילה של וינגייט, היה להם, הם ישנו בלילה. הוא בא בלילה, התקרב אל התותח בשקט, שם בקנה שלו עד המקום של הנוקר, השחיל את הגרב עם חומר הנפץ שלו, שהביא איתו ופוצץ, פוצץ את חומר הנפץ, התפוצץ ראש הקנה והנוקר, כלומר הוא עיקר את התותח הזה מאפשרות של ירי, ואחרי זה הוא קם לו לאיתו וחזר לקווים של הפולנים. אמרתי, מה שקמיציק יכול היה לעשות ב-1600 במלחמה נגד השוודים, אני יכול לעשות פה. הלכתי למוישה, לרבינוביץ', אמרתי למוישה, לא יכולים להרשות לעצמנו שהחרעים האלה יפגיזו אותנו מחר בבוקר עוד פעם, כמו שנהרגו 17 חבר'ה. ובפצועים המונים, 15. יש לי רעיון, אומר לי מה, אמרתי לו, אנחנו הלילה נלך לסיור אל הפרדסים של בית חנון, איפה שהיו התותחים, ונפוצץ להם את התותחים. אז אומר, אנחנו נלך לסיור מכין, ומחר נלך ל... אם נמצא, אם הכל יהיה בסדר,
נלך לטבחים. הלכנו לפרדסים של בית חנון. מי זה הלכנו? כמה הלכתם? מהמחלקה של שלושה חבר'ה. מהסיירים. והוא, ומוישלה. כן. או ארבעה או חמישה חבר'ה. אוקיי. הגענו אליהם ממש. אליהם ממש. אל התותחים אל המצרים שהיו בשמירה על התותחים. עשינו לנו כל מיני סימנים כדי לא לפספס. כמה תותחים היו בסוללה? שלושה, ארבע? שמונה. שמונה? כן, שתי סוללות של ארבע. היו קבוצה של ארבע. באיזה מרחק, מה היה גודל השטח שהם התפרסו? הם לקחו איזשהו שטח בור. בור. שטח שפתוח. אז מה, זה היה 30 מטר אחד מהשני? הם היו במרכז של פרדסים. אבל הם לא היו בתוך הצמחייה, הם היו בשטח בור. לא, הם היו בשטח בור. אז כל השמונה תותחים היו בשטח של כמה? 100, 200? ארבע תותחים וארבע תותחים. מה זה? ביניהם היו 20-30 מטר. הבנתי, אוקיי. אז אתם מגיעים בזחילה בשקט. למחרת. כן. רגע, עוד לפני המחרת. כן. כשחזרנו בחזרה, מוישה לקח מפה והתחיל להעלות על מפה איפה הפרדסים ואיפה התותחים. וליתר ביטחון אמר לי, אתה יודע מה, קפוץ אל המיקום של התותחים ותאשר לי שזה במיקום הזה במפה. צעד לקרוב אליהם, תסתתר שהפרדס ישמש לך מסתור, וכשאתה מאחרי העצים של הפרדסים, תסמן לי אל מפה איפה הם. אני יוצא עם קומנדקר, בערך בשתיים אחר הצהריים, ויוצא למקור, עשינו איזשהו עיקוף, לכיוון עזה, ועשינו עיקוף, וחזרנו בחזרה לכיוון התותחים, לפרדסים של בית חנון, ולא רחוק מהתותחים, ראינו את הקבוצה של האנשים, התותחים, והנהג אומר לי, אנחנו תכף עולים עליהם, תגיד לי מתי להסתובב. אז כמו שאנחנו ראינו אותם, הם ראו אותנו, הם סובבו את אחד התותחים, ובכינון ישיר ירו אלינו. כמובן שמפספסים בירייה הראשונה, אבל שמענו את הפגז של התותח, עושה את מין לחישה שמעבירה לך צמרמורת בגב. ואז נאלצנו כמובן להסתובב ולהסתלק. עוד הספקתי לספור את ה... זה היה ביום. זה היה ביום, שתיים וחצי. הסיור קודם היה בלילה. הסיור קודם לילה. וברגל עשיתם או עם החולים? ברגל. ברגל. אוקיי. זה לא כל כך רחוק, הפרדסים של בית חנות, מהגבעה של... גבעת הצנרת של מקורות. כן. אז סימנת לו על מפה? לא סימנתי לו על מפה, כי לא הספקתי. הם סובבו את התותח והתחיל לראות עלינו לפני ש... אבל הסתכלתי על המפה שלו, סימנתי לו בערך. חזרנו וסיפרתי לו מה שהיה. סיפרתי מה שהיה, לא היו שום אירועים נוספים, בלילה, ב-7-8 בערב. יצאנו לדרך, יצאנו ככה, יצאנו המחלקה של חיות הנגב, הם היו הפושטים על התותחים, הם נחשבו ללוחמים הכי ג'בארין. איתם הלכו החבלנים. שהיו משלך? לא משלי. גם היו מחיות הנגב? לא, הייתה מחלקת חבלה. חבלה. Okay. כן, היו שמונה חבר'ה, okay. אחד לתותח, והם הלכו עם חיות הנגב.
חיות הנגב עשו את הפשיטה הראשונה על השומרים, על אלה שהיו הסתודדו מסביב, שכבו וישנו או משהו, הם בגל ראשון שתפו את המתחם של התותחים, אחריהם באו החבלנים שהשחילו גרביים. שכל אחד מהם סחב בעצמו את חומר הנפץ או היה סבלים? כל אחד סחב גרב עם, עם TNT כן. מפוצץ, לא, לא קוריאה. ולפני זה הלכו לכיוון אשדוד, לכיוון אלה שצריכים היו להוות את החסימה. כן, חסימה לכיוון. החסימה לכיוון אשדוד, לכיוון יד מרדכי. בין אשדוד, בין אשדוד ליד מרדכי. כן, כן. אבל לפני זה היה אשדוד. כן. של המצרים. כן. הייתה גם חסימה דרומה לכיוון עזה? לא. לא. לא, רק של... אוקיי. זה אותו כיוון. מה התפקיד שלך? אתה הובלת אותם? אני הובלתי את הסיירים אל המקום שאליו נסוגו התותחנים, היורים על התותחים, אני ועוד כמה חבר'ה. לא הייתה לך בעיה להתמצא בשטח? לא הייתה בעיה להתמצא. נהרג לנו שם יוסקה, הממם של חיות הנגב. הוא חטף כדור בירך ומשטף דם. לא ידענו לעשות... חוסם עורקים. לא ידענו לעשות חוסם עורקים. לא, היה אחרי הקורס הירים, היינו צריכים לעבור קורס בחופשות. חוסם עורקים, מיני דברים כאלה. לא הספקנו. מי סחב אותו? עד המקום שבו היינו, החבר'ה שלו, הם הביאו אותו אלינו. כן. ואנחנו סחבנו אותו אל הקומנד קאר. הגיע הקומנד קאר מהמחנה אלינו, והעמסנו אותו על הקומנד קאר. הצלחתם לפגוע בכל התותחים? כן. אני חושב, אני לא בטוח. כמה היו, למצרים היו עבדות? כל אלה שקמו להתנגד, חטפו, כן. אני לא רוצה להגיד כולם, אבל... אז מאותו רגע פסקו הפגזות? פסק הירי. כן. ולכן, את הפיצוץ של התותחים היה שקט. יפה. חוץ מהפעולה הזו שאתה השתתפת בה, כן. וחוץ מהשיירות שליווית, כן. כל הזמן, כן. וחוץ מזה שהובלת ברגל מנגבה את החבר'ה של השיעים לברור חייל. כן. איזה עוד פעולות אתה השתתפת? אני לא זוכר עוד פעולות. תנסה להיזכר. עד סוף המלחמה. אני עכשיו, אנחנו היום... כן. כן, בבקשה. כן. אם זה לא היה מצחיק, זה היה עצוב. כן. כשהמצרים גברו על יד מרדכי ונעו צפונה, הם נעצרו במשטרת נגבה. קצת לפני משטרת נגבה, חבר'ה של ניצנים, או חבר'ה שבאו מרחובות עם החבר'ה של ניצנים, התקדמו לכיוון שהאוגדה המצרית חנתה. וניהלו קרב יריות עם הכוחות המצריים עד ארבע, אני חושב. ואז הכוחות שהגיעו מרחובות ומניצנים חזרו לבסיס, והמצרים התקדמו לכיוון משטרת נגבה, כשבאמצע הדרך הם עברו על יד חוליקת המשלט. ואז אנחנו לפני כל הפעולות האלה של הירי בין כוחות ניצנים למצרים, אנחנו התקדמנו לכיוון חוליקת,
והצטרפנו לירי. ואז כשהם, המצרים, התחילו לזוז צפונה, לכיוון כיוון משטרת נגבה, אנחנו עוד היינו על בחוליקת, יורים עליהם. היינו יורים, פגענו בטנקים ובזחלמים. כל ירי בזה היה עוצר אותו. היה עוצר אותו, הוא היה הולך לישון. הוא לא המשיך להתקדם. ככה שיתקנו, אני יודע לך, 15 טנקים. עם איזה נשק? עם איזה רובים. רובים? היה לנו עדיין רק רובים. עצרו, הם עצרו. לא עצר, לא יודע אם עצרנו, הם נעצרו. אתה השתתפת באחת ההתקפות? אני הייתי מפקד החוליה. בחוליקת. אותנו השאירו, והם נסוגו לניר עם, במשך כשעתיים או משהו. נשארנו על הגבעה, יורים על הטנקים, ועוצרים אותם כל פעם מחדש. אתה השתתפת באחת ההתקפות על עיראק סודאן? לא. כי חיות אבל, הנגב השתתפו. אבל על עיראק סודאן יש לי סיפור. ספר. עוד לפני הסיפור הזה. בבקשה. הסיפור היה שנסענו עם שיירה לרחובות, דרך ברור חיל. וכשנסענו דרך ברור חיל, הגענו לא רחוק ממשטרת נגבה, ואני רואה אחד, שומר אחד על הגג של המשטרה. אז אני אומר למוישלה, מוישלה, בוא נוריד אותו וניקח את המשטרה. המשטרה הזאת עשה לנו צרות צרות. מוישלה, כמו חייל נאמן, מושבניק, מצלצל למוישלה נצח, הוא אומר, תשמע, אנחנו במרחק של 100-200 מטר מהמשטרה, יש אחד. ששומר על כל המשטרה, נמצא על הגג, פלח מוריד אותו בכדור, ואנחנו לוקחים את המשטרה. אז הוא אומר, מה המשימה שלך? אז הוא אומר, המשימה להגיע לרחובות, להביא את השיירה. אז הוא אומר, תצמד למשימה. אז הוא אומר, מוישה, יש אחד על המשטרה, אנחנו גומרים אותו, לוקחים את המשטרה. אז הוא אומר, שמעת מה זה? דבקות למטרה. דבקות למטרה מחייבת אותך לנסוע לרחובות. אז לא כבשת. ונסענו לרחובות ולא כבשנו את המשטרה. ומאז, בכל כנס של הכשרה, אני בוכה על זה, כי את המשטרה הזאת תקפו איזה 10 פעמים או יותר. 8 פעמים. ומרבית הפעמים הרגלים עלו על ה... גדרות את העין, והמוקשים, או החומר הנפץ שהיה מפוזר בין הגדרות, היה מתפוצץ, ונהרגו אנשים. המחשבה שלי הייתה שאת זה צריך להוריד. אתה באמת חושב שהייתם כובשים את המצודה הזאת? זה שהיה אחד במגדל זה בסדר, אבל כל המשטרה הייתה מלאה בחיילים מצריים. המשטרה לא הייתה מלאה בחיים מצריים, היו בה כוחות מצריים. אני חושב שמרוב טמטום ומרוב תמימות היינו עולים על המשטרה. לא היינו מפירים פקודה. אם היה לנו מפקד עם ביצים, למשל מוישלה, היינו לוקחים את המשטרה. אני לא יודע אם היינו לוקחים, היו נפצעים, נהרגים המון אנשים. אני רוצה להמשיך להתקדם קצת הלאה. באיזה עוד קרבות השתתפת? פעולות, קרבות, כשהיית בניר עם? אני לא יודע. אתה לא יודע? בנג'ד השתתפתי. נג'ד. בביזיון הרציני. נג'ד גמרנו, נג'ד. אחר כך היה עוד מקום אחד שעלינו עליו, והמפקד היה אחר. היה זה מיגור. מחמד כזה. היה הגנן של יגור. ומה, לאן הלכתם? לאן הלכתם? מה הייתה המשימה? על יד שובל, הקיבוץ. ליד קיבוץ שובל? היה כפר. ביר אבו ג'אבר? לא זוכר. אוקיי. לא זוכר. עלינו עליו, לי נתנו פיאט.
בפיאט, יורים בבתים, הרוסים בבתים, אני יודע. והפיאט הזה ירה לרסיס אחור, פה נפצעתי באף. לא היה שום דבר רציני. היינו עד הבתים, ירינו על הבתים, ואחר זה נסוגונו, בלי שכבשנו, ירינו, זה הכל. גירשתם אותם? הם ברחו. עוד ירי אחד, ברר, ב-15 במאי, הם עלו עלינו, ואנחנו, לא, שבוע לפני 15 במאי, לפני שהם תקפו, עלינו על ברר, קאוקבה וחוליקת. עלינו על ברר, והם הנבלות האלה עזבו ועברו לעזה כבר ב-5-4 בבוקר של אותו יום. כן. נכנסנו לכפר, לא היה אף אחד. היו אחד, שניים, היו. לא היה הכפר ברחו. עלינו לשם, ואני, היו לי שני אירועי ירי. אחד, הלכנו בוודיות אל תוך הכפר, כדי לראות את האנשים, ואז ראיתי איזשהו ערבי מסתובב בוודי, והוא ירה עליי, אז התחבאתי אחרי כיבוב של הוודי, יצאתי עוד פעם, ואז הוא מרחק ממני 4-5 מטר, אני ממנו 4-5 מטר, הוא ירה קודם, אבל היה לו כדור עקר. לי היה כדור חי. הרגתי אותו, והמשכתי לסרוק את הוודיות כדי לראות אם יש עוד ערבים. הכרת את יפרח ליזרוביץ'? השם נראה, נשמע לי מוכר, ליזרוביץ', אבל לא, אני לא חושב. Okay. אין לי דמות נגד עיניים. אני ממשיך באירועים, כי אנחנו, אחרי שנגמור את מלחמת הקוממיות, אנחנו נפסיק ואנחנו נקבע מועד נוסף לתקופה המאוחרת. יש לו תיאבון. אני בסדר. יש לו תיאבון. לא, אני כבר עוד פגישה לחלק. אנחנו עוד פגישה. כבר יש לי... יש לו תיאבון את זה, אם יש להם שם. כבר יש לי תיאבון את זה. אז בואו, אני רוצה לסכם את המלחמה. פלח. אני לא נלחמתי ביד מרדכי, אבל הייתי בפינוי הילדים. היית? בפינוי הילדים, יד מרדכי. אתה היית עם המשוריינים שנכנסו ליד מרדכי? כן. יחד עם שמחה שילוני? זה ממש. היה מפקד חיית הנגב. אני יודע. נערץ עלינו. אז אתה היית במשוריינים שהתקדמו? כן. יחד עם דבמבם וסימפון? לא, דבמבם סיפור לחוד. לא, אבל דבמבם היה בפינוי. יכול להיות, לא בגזרה שלי, אבל היה. היה שם. כן. אז אתה היית בפינוי? כן. והעליתם למשוריינים את ה... הבאנו את הילדים, ואז אנחנו נסוגונו, המשוריינים של הילדים נסוגו. עכשיו... דבמבם. מה עוד היה? דבמבם, לפני שאני מסיים. כן. באחת השיירות, כן. אנחנו מתייצבים מניר עם, נסענו לגבר עם. כן. רגע, שני סיפורים שאני צריך לתת לו על, על המוקשים שלי. מה יש? עוברים פה כל הזמן. לא, יש שם איזה צפצוף. צפצוף מה? לא חשוב. כן, אז התחלת להגיד על דבמבם. אנחנו מתייצבים ללווי השיירות, דבמבם מחכה לנו עם הכוח שלו, הם עדיין בניר עם, כשאנחנו מגיעים אליהם, אנחנו מסתכלים אחורני, ואני רואה את ה... קצין בריטי, עם שלושה ברן קרייר, מתייצב בכניסה ליד מרדכי. בכניסה. קראנו לו השן החורה. שן חולצת. שן חולצת.
למה היה חסר לו חושן? קצין בריטי. ואז הוא מתייצב, דבאמם יוצא קדימה עם שני חבר'ה, אני ועוד אחד, וברגע שהוא מתייצב, הקצין הבריטי פונה אליו ואומר לו, We have to check if you have arms. אז הוא אומר לו, We have. אז הוא שואל אותו, אז הוא אומר לו, If we have, you have, we have to take them and pass them to the forces of Her Majesty. אז הוא אומר לו, You will pass nothing. אז הוא אומר לו, Why do you think? So, אז הוא אומר לו, In the moment, you will give the order to you. Men to take our armchair, you will be the first victim. אתה תהיה הקורבן הראשון. זה אמר גרשון דבאמבם. לא, כן, גרשון לזל. אז שואל אותו, how are you so sure? אז הוא אומר, I have with me the best sniper in our forces. He received an order to kill you the first, as the first person. הוא נכנס לו לראש. אז הוא אומר לו, and what will you say? What will you do? Except the shooting. אז הוא אומר לו, I'm sure the neighbors of your parents in England will ask how it came that you were the first victim of the English army. In the Negev. As a matter of simply, they will ask how it happened. And he will say that a week before you left Israel, you tried to disarm the forces of the Jews. And they were very angry with you, and they shoot you. And we cannot understand why you had to tell them that you will shoot, that you have that such order. Why? You could now be in England, in your house, in your home's out, and live like a regular English. Why did you have to try to shoot them? As mer, as a katzin onelo, my father is a very clever person. He will understand that his son, the stupid son, had the fight with the Jewish soldiers, and he tried to stop them, and they shot. My hazard was to be shot, and יפה. אז דבאמבם, בעוז שלו, בחוצפה שלו, באנגלית שלו, הם גרו על יד המשטרת רחובות, היה להם קשרים, למד אנגלית, עשה את השיחה הזאת, הוא, ההורים שלך, השכנים, ישרו, איך קרה ששבוע לפני שחזרו, פינו את ישראל, הבן שלך, מה, למה הוא היה צריך את זה? למה הוא היה? זה האומץ שלו. ולכן הם לא, הם הסתובבו, הם היו מול הכניסה ליד מרדכי, הם הסתובבו וחזרו לחומר. טוב, אנחנו פה... זה סיפור דבאמבם. נהדר. אנחנו פה... מסיימים. חוץ זה שהוא היה ג'ינג'י, חוץ זה שהוא היה נחמד, מספר סיפורים, מספר בדיחות, אמיץ כמו שד. תשמע, אני מבקש... אלה זיכרונותיי הטובים ביותר. עוד לא גמרנו, אתה רק התחלת איתנו. מאחר והקפה היה כל כך טוב, אנחנו נבוא עוד פעם.